רוצים לפתוח את הכנס, את יום העיון שעוסק בחרדים ואקדמיה, נושא שהוא מורכב, מרתק, בעל השלכות יישומיות גם על החברה החרדית, גם על האקדמיה בישראל. אנחנו נפתח בדברי פתיחה של יוחנן פלסנר, נשיא המכון לדמוקרטיה. בבקשה, יוחנן. טוב, אז תודה רבה, תודה רבה גילה, תודה רבה פרופסור יפה זילברשץ, יושבת ראש ות"ת. אני מי מכם יודעים שבעבר גם בין שאר תפקידי חברת הוועד המנהל במכון, פרופסור דוד לוי פור, ששותף שלנו גם בהכנת הכנס. הצוות של תוכנית החרדים בישראל במכון, דוקטור לי כהנר, דוקטור גלעד מלאך, מי שמוביל את, את כל התחום הזה, בין שאר תחומי האחריות, פרופסור ידידיה שטרן, סגן נשיא במכון, והיושב ראש שלנו, אמיר אלשטיין. הנושא, לפני שנצלול לנושא, מכיוון שאנחנו כאכסניה, אז רציתי לציין את תוכנית החרדים בישראל, שבאמת מטעם המכון מרכזת, מטפלת, מקדמת את הטיפול בנושא הזה, כשאני מאוד שמח שצריכו להפוך להיות המשאב הדיאגנוסטי של החברה הישראלית בתחום הנתונים, הבנת המגמות, בכלל באופן רחב בסוגיית האוכלוסייה החרדית וההשתלבות במדינה. אני מניח שחלקכם, זה גם נמצא פה בחוץ, נחשפו לשנתון החברה החרדית, שזה בעצם, זה יצא לראשונה וזה יצא מדי שנה, שבעצם יש שם ריכוז של כל הנתונים הרלוונטיים הקיימים ביחס לאוכלוסייה החרדית, כדי שהשיח וגיבוש המדיניות יהיה מבוסס על עובדות ולא על פרספציות או פחדים או סנאות או דברים אחרים. אז אני חושב שזה נושא מאוד מרכזי שאנחנו עוסקים בו, הדיאגנוסטי בהיבטים השונים. עסקנו בנושא התעסוקה, בנושא השירות הצבאי בצורה המחקרית והמדיניותית, השכלה הגבוהה, הערכה לתוכנית הזאת שעשו באמת עבורכם, וגם את הליווי, אני מקווה, של תוכנית החומש הבאה. והיעד הבא המשמעותי זה גם להתעסק ולגבש תובנות והמלצות ביחס לשאלות של מערכת החינוך. זה לגבי התוכנית ומה שאנחנו מתעסקים. זה פה הקהילה הרלוונטית, אז חשבתי שרלוונטי שאנחנו גם נחלוק את זה איתכם. הסוגיה שהיום אנחנו דנים בה היא חשובה, כי האקדמיה חשובה, בסופו של דבר ההון האנושי והיתרון התחרותי של מדינת ישראל בידיים שלכם. האוכלוסייה החרדית, כמה זה, 50% עד גיל, או 60% עד גיל 15, זאת אומרת, הבלק הגדול של האוכלוסייה החרדית בדרך למוסדות האקדמיים, ולכן זו סוגיה שהחשיבות שלה רק תלך ותועצם. זה גם אחד ההישגים הגדולים, אני תמיד אומר, של הציונות, היכולת שלנו באמת להקים מוסדות, ולכן החשיבות של הדיון, כי אנחנו גם רוצים לצד השילוב גם לשמר את ההישגים האדירים ולהמשיך ולפתח ולטפח אותם. אני חושב שיש כאן שני עולמות, וזה אני, אולי כסטינג לסטייג', שני עולמות של שיקולים. יש את השאלות המקצועיות, שגם בדוח שאתם הכנתם, יש את דוח של הערכת תוכנית הוות"ת, השאלות המקצועיות, אילו מקצועות, מה הפיזור הגיאוגרפי וכן הלאה. זה צד אחד, ששהוא במובן מסוים, אני לא יודע, אולי מי שיחשוב שזה מעניין וזה בסדר, אני חושב שזה משהו שהוא יחסית פתיר. ויש את הצד של השאלות הערכיות. איך תראה הפרהסיה? מה זה אומר לגבי היכולת לשלב מה שיותר חרדים שמעוניינים בכך, ומצד שני איך אנחנו שומרים על הייחודיות ועל העקרונות שחשובים לנו, שוויון, שוויון במרחב הציבורי, חופש וכן הלאה, שהם עקרונות שהם בעצם תקפים. הדיון הזה יש לו השלכות רוחב לא רק על האקדמיה, בכלל על הפרהסיה הציבורית. לכן יש כאן שאלות עקרוניות כבדות במודל שאנחנו שהופיע בדוח הערכה, בעצם הצגתם שתי גישות, את המודל המשתלב, שאני לא חושב שצריכה להיות עליו, הוא יחסית יותר ניטרלי מבחינה ערכית, לפחות מבחינתי כמובן, או בריאה, ואת מה שאתם קראתם המודל השמרני,
חושב שלפחות בהיבט של השולחן הזה, יש לא מעט סימני שאלה לגבי המודל השמרני, אם הוא מצליח בכמויות גדולות, מה זה עושה להשכלה הגבוהה, מה הלגיטימיות שלו, לא מעט שאלות שגם אני שואל, אבל אני מעדיף להתחיל את הדיון הזה עם סימני שאלה ולא סימני קריאה, אבל ודאי הסימני השאלה האלה ימשיכו ללוות אותנו והם ינחו גם בגיבוש התוכנית, ואני מקווה ומאמין שזה יעלה גם היום. השאלה הערכית הנוספת, ובזה אני אסיים, האם האקדמיה מדובר ברכישת ניסיון מקצועי ותו לא, או האם אנחנו גם מצפים שהתהליך הזה בתוך האקדמיה יהיו אזרחים להעניק איזשהו תוכן אזרחי, דמוקרטי, וזה לא פשוט. ויחסית לשאלות האחרות הכבדות, נגיד שינויים בעולם החינוך, אלה יחסית, כמו שאומרים בלעז, ה-low-hanging fruits. אז זה הדיון היחסית קל שעוד הולך להיות. אז שיהיה לנו מעניין, אני מקווה ופורה. יוחנן, תודה רבה. פרופסור יפה זילברשץ, יושב ראש ות"ת. בבית, ברשותכם. אז קודם כל אני אענה לך, יוחנן, ודאי שכן, זה עובד עם תוכנית שאנחנו עובדים בבית נשיא המדינה, שנקראת חוויה ישראלית באקדמיה, שמשמעותה שכל מי שמגיע לאקדמיה, אנחנו מניחים שכל חלקי החוויה הישראלית עכשיו מגיעים אליה, אז התשובה היא, זה ודאי, הוא בוודאי חלק מהתהליך, בין אם זה בפינה הזאת, ובין אם זה בפינה אחרת. אז זה כבר במענה לשאלתך. אני בכל זאת הכנתי שלוש הערות פתיחה חשובות, וברשותכם אני אקרא אותה מהכתב, כי דיוק המילים מאוד חשוב לי. ואז אני מקווה שזה ייקח, זה ייקח לי 7-8 דקות, אז למי שנחוץ בהנחיה זה בדוק. אז כמו שאמרתי, שלוש הערות פתיחה. אני רוצה לפתוח בשם המפגש. חרדים לאקדמיה. אז הדיון יוקדש לסוגיית הגעתם של בני ובנות הציבור החרדי ללימודים במערכת ההשכלה הגבוהה, בקיצור באקדמיה, זאת אומרת החרדים שבאים לאקדמיה. אך הכותרת היא דו משמעית ואולי אפילו תלת משמעית. האם אנו אנשי האקדמיה חרדים לגורלה של האקדמיה בגין הגעתם של החרדים ללמוד ללמוד עליה? בכלל, בהפרדה מגזרית ומגדרית בפרט? דרך נוספת שלישית לקרוא את הכותרת חוזרת לפוקוס על החרדים. האם הציבור החרדי חרד בגין התהליך שמאפשר לו להגיע לאקדמיה? האירורים על הנושא הובילו אותי למחשבה נוספת, מה שמראה שאכן בחרתם שם מאתגר ומוצלח, כי אם חושבים על השם כל כך הרבה זה כנראה מוצלח. סביב הנושא של הגעתם של בני הציבור החרדי ללימודים במערכת ההשכלה הגבוהה קיימת חרדה. חרדה מצידם וחרדה מצד רבים במערכת האקדמית. במונחי הפסיכולוגיה המודרנית יש הבדל בין חרדה לבין פחד. הפחד הוא תגובה לסכנה ברורה, מוחשית וקיימת. החרדה היא תגובה שיש בה ממין ההיסטריה, ושהיא לא בהכרח משקפת סכנה אמיתית. החרדה החרדית מפני לימודים באקדמיה נשענת על טראומת החילון, והחשש שיציאה אל תוך המערכת החופשית כל כך והביקורתית מתוך עולמה של תורה, יפגע בערך הלימוד ויפגום בייחודיות של אורח החיים הדתי. החשש הזה הוא ברמה של חרדה. לא בהכרח המהלך הזה יביא לסוף עולם הישיבות ולחילון הציבור החרדי. אבל למרות זאת הפחד קיים ברמה שהיא מעבר לפרופורציה של הסכנה. ועל כן הציבור האקדמי חייב להבין שמבחינת הציבור החרדי עצם ההגעה למוסדות ההשכלה הגבוהה היא אקט לא טריוויאלי מצידו של ציבור זה. אקט שמלווה בחרדה. במטאפורה, לחצות את רחוב ז'בוטינסקי בגבול שבין רמת גן לבני ברק ולהיכנס לכיתות במבחר זה לעבור גבול למדינה שהיא לא בהכרח ידידותית. לא אגיד מדינת אויב, זה מילים קצת קשות, אבל למדינה שהיא לא בהכרח מדינה ידידותית. גם אם לומדים שם בכיתות נפרדות וגם אם כיתות עם מחוץ לאוניברסיטה, חציית הכביש הזאת מלווה בחרדה. גם תגובת האקדמיה או חלקים ממנה ללימודים בהפרדה מגזרית ומגדרית יש בה אלמנט של חרדה. הרבה יותר מפחד רציונלי מפגיעה כלשהי. איש אינו כופה על אף אחד מהמוסדות האקדמיים לאמץ דרך כזאת או אחרת. איש אינו מחייב הפרדה מגזרית או מגדרית, וכל מוסד יכול לקבוע את הדרך שבה הוא בוחר לשלב את האוכלוסייה החרדית, אם בכלל. מוסדות שבחרו לקחת חלק בשילוב יכולים לעשות זאת, ואם הם מאפשרים הפרדה מגזרית או מגדרית, אזי היקפה תחום. היקף התחימה הוא נושא הדיון כאן היום. אבל מה לחרדה כאן?
איש אינו כופה כלום. ולכן, לפני שניכנס לדיון, בואו נעביר את הטיעון מפסי החרדה שמטבעה מערבים אמוציות חזקות שמציפות ופוגעות בניהול דיון רציונלי פרגמטי שמקדם את הצדדים לכדי הבנה ומונע מכל צד להתחפר בעמדותיו. אז קודם כל, איך אומרים החבר'ה? בואו נרגיע. דבר שני, לפני הגיון לדיון כאן קראתי בעיון חלק גדול מתגובות הציבור לנייר המדיניות של מל"ג ות"ת. כל מגיב אומר את דברו החשוב, אבל נקודת המוצא של כל אחד שונה, והאתגר שמוטל עלינו לרכז את התגובות ולאבד אותם היא משימה קשה ביותר. ועל כן, כדי שניתן יהיה לקיים כאן היום דיון, אני סבורה שחייבים להחליט על נקודת מוצא משותפת. אני חושבת שאמירה שאין מקום לחרדים במוסדות להשכלה גבוהה ושאם רוצים להכשירם לשוק התעסוקה מקומם בחינוך המקצועי ותו לא, אינה לגיטימית ואינה במסגרת הדיון. נקודת המוצא היא שלחרדים יש לפלס דרך ולמצוא מקום במערכת ההשכלה הגבוהה. בדיוק כפי שמחובתנו לוודא ששערי ההשכלה הגבוהה הם פתוחים לערבים, לאתיופים, לתושבי הפריפריה, לנשים, כך עלינו לפעול בדרך שמאפשרת לחרדים ללמוד במוסדות להשכלה הגבוהה. הדרתה ממנה אינה על השולחן. אנו מעלים לדיון את הדרך שבה הם יוכלו להגיע וללמוד ברמה אקדמית הראויה והנאותה, בדרך ששומרת על ייחודם התרבותי מחד ואינה מתנגשת עם עקרונות יסוד חוקתיים מאידך. על זה הדיון. והערה אחרונה על ההליך. ות"ת פועלת בשנים האחרונות אל מול האוצר בתוכניות רב שנתיות שנותנות למערכת האקדמית ביטחון ויכולת תכנון טווח ארוך. התוכנית הרב שנתית שמסתיימת בימים אלו עוצבה על ידי עמיתי שתשמעו כאן את דבריו, פרופסור מנואל טרכטנברג, ויצרה תשתית לבניית מדיניות בנושאים מגוונים ובכלל זה בנושא של שילוב החרדים באקדמיה. היו לה יעדים, חלקם הושגו, חלקם טרם הושגו. לות"ת הוקמה בחומש הקודם ועדת היגוי לנושא שילוב החרדים באקדמיה, שיושב הראש שלה יושב כאן מולי, מר פרנקל, שמלווה במקצועיות ואחריות את התהליך, הן בשלבי יישומו, איזה תוכניות, איך ילמדו, בשנות החומש הקודם, והן עוסקת כעת בקביעת המדיניות העתידית. הוגשה עתירה לבג"ץ לגבי מדיניות החומש הקודם. בג"ץ קבע שבמסגרת גיבוש התוכנית החדשה היא תובא לידיעת הציבור לתגובות לפני שות"ת ומל"ג יאמצו את המדיניות. על מנת לעשות את המלאכה נאמנה, פנתה ות"ת מל"ג לשלושה חוקרים עצמאיים, בבקשה שיבדקו את התוכנית הקודמת ומידת יישומה ויגישו המלצות לגבי גיבוש התוכנית בעתיד. המחקר שהוגש למל"ג ות"ת על ידי החוקרים אינו נייר המדיניות. מחקר כזה מגיע לבחינה של גורמי המקצוע בות"ת מל"ג שבודקים היבטים כלכליים, אקדמיים ומשפטיים ומנסחת טיוטת מדיניות שהפעם לפי הוראת בג"ץ צריכה אפילו לעבור את שיתוף הציבור. ומשם חזרה לדיון בוועדת ההיגוי, לות"ת ועד למל"ג. רק אחרי התהליך הזה ניתן לומר שיש נייר מדיניות. אני רוצה שזה יהיה ברור. אביפה, את יכולה להסביר איפה אנחנו היום? אנחנו באמצע התהליך. אני מורה, הכל סגור. אנחנו באמצע התהליך. הוא עדיין לא הושלם. וגם כשאנחנו נסיים את כל המלאכה הזאת, יש להביא בחשבון עתירה לבג"ץ על הקביעות בנייר המדיניות או חלקם. כרגע מבחינה כרונולוגית, אנחנו בימים האחרונים של תגובות הציבור. נכון, ישי? עוד לא נגמר. זאת אומרת, מה? הסתיים. היום האחרון, אפשר להגיד. היום האחרון, כאילו אנחנו בדרם. אנחנו ביום האחרון של שלושה חודשים תגובות מהציבור, 600-700 עמודים. תוכלו לעשות היום תגובות, אם זה היום. בדיוק, זאת אומרת, אז בעניין הזה באמת העיתוי. אז אני חושבת שזה דבר, שצריך להיות ברור. מתנהל כאן הליך דמוקרטי ארוך, מסורבל, אבל רחב ושקוף. המחקר החשוב הוא נדבך מרכזי, אבל ברור שאיננו נייר המדיניות כולו. גם זה הסטייטמנט. זאת אומרת, שלוש הנחות המבוא שלי הן שלוש הנחות להבריר את תחום הדיון. אני רוצה לסיים. עוד דקה, בבקשה. לא קשור. בסדר. ואני מבקשת לסיים בציטוט מדברים שכתב יעקב ויינרוט בנספח לדוח ועדת טל שהיה חבר בה.
אני אקרא את זה בדילוגים כדי להביא את המילים שרלוונטיות לנו, ואני חושבת שהן מאוד מאוד חשובות. בואו נקשיב למה שכתב יעקב. דיברתי לאל על המיתוסים השונים והמנוגדים. הקורא עלול לחשוב כי אם כך הוא, פתרון מניין וכי פתרון אין. ואכן, מי שינסה למצוא פתרון מוחלט במישור המופשט, נדון לכישלון מראש. אין אדם ואין ועדה היכולים לגשר בין אמיתות נוגדות, בין השקפות עולם סותרות של ציבורים שונים. הפתרון חייב לבוא מן הכיוון הפרגמטי, מתוך ידיעה שהמיתוסים ימשיכו להתקיים בעולמם שלהם. הפתרון שיווצר יחזק גשר שקשה להגזים בחשיבותו. מי שמצפה למהפכות בין ציבורים בהרף עין מתעלם מהדינמיקה של תהליכים חברתיים. תהליכים חברתיים מתחילים תמיד בצעד אחד, וציבורים מתקרבים זה לזה בצעדי צו. יש להתרכז בקו הגבולים. קו זה הוא קוד דק עד שהוא מתעלם לפעמים מן העין. אך קו הגבולים, כמו בין השמשות, הוא תמיד קו דק. דק מן הדק עד אין נבדק. ויחד עם זאת, הוא כולל כמו כל קו אין סוף של נקודות. התבונה מחייבת לחפש את הנקודות שבקו הזה ולמצות אותן. אז בואו כולנו נצא לחפש. בהצלחה לכולנו בדיון, בתקווה שיעזור לנו למצוא את הנקודות שביניהן יעבור הקו הנכון. תודה רבה. תודה רבה. יפה. פרופסור דוד לב פאור, ראש בית הספר, דוד, מעטה דוד, ראש בית הספר למדיניות ציבורית באוניברסיטה העברית, בבקשה. תודה רבה גלעד, תודה רבה לחברים כאן. אני מדבר גם בשם בית הספר למדיניות ציבורית, שיש לי את הזכות לעמוד בראשו, בית הספר על שם פדרמן, אבל גם כמי שהיה מעורב בנושא הזה, כמנווט דיון באקדמיה ישראל. הנושא של חרדים לאקדמיה וחרדים באקדמיה זכה לתשומת לב שלא ציפיתי לה באקדמיה הישראלית. הוא הפך לאחד מנושאי הדיון העיקריים, עברו בו מאות אימיילים של אנשי אקדמיה מכל הזרמים, היו משתתפים בולטים, משתתפים פחות בולטים, אבל סך הכל למעלה מ-100 אנשים טרחו ודיברו בנושא. אני מאוד גאה בחלק הזה גם כן שלי. אני לא מתכוון להביע את עמדתי בנושא, זה לא לעניין. אני רק אספר שמדיניות ציבורית טובה עושים דרך השתתפות. השתתפות בכל תהליכי קבלת ההחלטות, השתתפות מכובדת, השתתפות שמבוססת ומנסה להגיע להבנה. וכאן, בזכות המכון הישראלי לדמוקרטיה, ואתם והנוכחים והמשתתפים, אני מקווה שיהיה לנו את האפשרות לדבר ולהגיע ולעשות תוכנית שהיא יותר טובה. ואני חושב שזו מטרה של כולנו. חרדים הם חלק מהחברה הישראלית. אני לא ראיתי בדיונים שהתקיימו עד עכשיו אף אחד שמנסה לאיים על קיומם כקבוצה חרדית. אני לא חושב שזה צריך להיעשות. צריך לכבד אותם ולשלב אותם במידה שהם רוצים. אני מקווה שהם רוצים, אני רואה שהם רוצים, בדרכים שמתאימות להם, בלי לבסס, בלי לפגוע בערכים שהם נכונים מצד קבוצות שאינן חרדיות. אז כמובן, יש תוכניות טובות ויש תוכניות פחות טובות. אני לא אגיד מה דעתי על התוכנית הזאת, אבל כל תוכנית טובה, ואפילו הטובה ביותר, יכולה להיות משופרת. וזה התפקיד שלנו, והעובדה שיושבים כאן מסביב לשולחן כל הצדדים, היא אולי הזדמנות לדבר על תוכנית טובה יותר. אז שוב, כדי לסיים, אני מודה לך יפה ולבטאת מל"ג, שאת מייצגת אותם כאן, וכמובן למכון הישראלי לדמוקרטיה וגם לכל הדוברים שנהנו להזמנה להופיע. תודה. דוד, תודה רבה. אני אבקש מיושב ראש המושב הראשון, דוקטור לי כהנר, שהיא חוקרת בתוכנית חרדים, היא גם הייתה אחת מכותבות המחקר המלווה של תוכנית החומש, להוביל את המושב הראשון. בבקשה. תודה גלעד.
אני גם אפתח באיזשהו קטע כתוב, מתוך הכוונה גם לתת הרציונל למושב הראשון, וגם קצת לתת את הרציונל אולי לכנס להמשך הערב הזה. יום העיון שלפנינו, כמו שהיה כתוב לכם בהזמנה, מבקש לעסוק בהיבטים הערכיים, הלאומיים, החברתיים והכלכליים של תוכנית החומש ובסוגיות ההפרדה המגזרית והמגדרית שנגזרות ממנה. במסגרת שלושת המושבים שמרכיבים את יום העיון הזה, נבקש להתמקד בבחינת המשמעויות, התועלות והעלויות של התוכנית המוצעת ושל החלופות לה, לגבי החברה הישראלית, האקדמיה והציבור החרדי. את הרשימה הזאת אפשר גם להקריא בסדר הפוך, הציבור החרדי, האקדמיה והחברה הישראלית. המושב הראשון יעסוק בהיבטים הכלכליים והחברתיים של תוכנית החומש המוצעת, בראי תוכנית החומש הקודמת, ובתהליכים שעברו על החברה החרדית בשני העשורים האחרונים. פרופסור ידידיה שטרן, סגן נשיא למחקר במכון הישראלי לדמוקרטיה, ייתן את הרצאת הפתיחה וישוחח בהשלכות הערכיות והלאומיות של כניסת האוכלוסייה החרדית לאקדמיה והשפעותיהם על החברה החרדית ועל החברה הישראלית. דוקטור גלעד מלאך, ראש תוכנית חרדים במכון הישראלי לדמוקרטיה, יזכור את השלבים בהתפתחות האקדמיה לחרדים וינתח על רקע זה את הדגשים העיקריים לתוכנית החומש הנוכחית. ומר איתן רגב, כלכלן ממכון טאוב, ייתן את ההרצאה השלישית במושב הראשון ויציג את ההיבטים הכלכליים של יציאת סטודנטים חרדים לשוק העבודה. שילוב החברה החרדית הוא נושא כבד משקל חיוני עד מאוד לקידומה של החברה הישראלית כולה. באותה עמידה ממש, גם שמירת אופייה של האקדמיה חיונית לקידומה של החברה הישראלית, וזה מכבר הוגדרה המעורבות החברתית כאחד מתפקידיה הראשונים במעלה. הצדדים שישוחחו כאן היום מחזיקים חלקם בעמדות משני צידי המתרס, הממחישות בצורה בהירה מאוד את הקונפליקטים שבין שני נושאים כבדי משקל אלה. יחד עם זאת, קונפליקט זה אינו מהווה מכשלה לקיומו של השיח היום, אלא להפך, הוא נותן לו הצדקה וזכות קיום. יום עיון זה לא שם לו למטרה ליישר בין ההדורים ולהגיע להסכמות, אך הוא כן חותר ליצור הקשבה והעמקה אל תוך התובנות של כל אחד מן הצדדים. הנרי קיסינג'ר אמר פעם, על מנת להיות נחרץ בנוגע למשהו, עליך לדעת עליו הכל, או שעליך לדעת עליו לא כלום. ובהנחה כי אנחנו בוחרים באפשרות הראשונה, הרי שרק כך נייצר את הנחרצות הנדרשת על מנת לזקק את המה כן והאיך אפשר, מתוך הרבה מאוד נימוקים של למה לא ובלתי אפשרי. אני מודה לכל מי שבא להשמיע, ולא פחות מכך לכל מי שבא לשמוע. ואני רוצה להעביר את השרביט לפרופסור ידידיה שטרן להרצאת הפתיחה. אני אגיד מילה טכנית לוגיסטית על המושב הזה. שלושת ההרצאות במושב יינתנו ברצף, שלושת ההרצאות במושב יינתנו ברצף, ונשאיר 15-20 דקות לתגובות ולשאלות של הקהל. כל מי שמתנגד שיצביע עכשיו, לפני שאנחנו מתחילים. הוא לא יודע למה הוא מתנגד. הוא יודע, הוא יודע. אוקיי, אפשר כבר לומר כמעט ערב טוב, ברוכים הבאים. פורום מכובד מאוד. אני מזיכרוני אומר שמעטים המקרים שבהם אני אתבקש לדבר בפומבי ואין לי, לפני שאני מתחיל להכין את ההרצאה, עמדה ברורה. זה אחד מהחריגים. לפני ההרצאה אין עמדה ברורה, וגם אחרי ההרצאה שתהיה עכשיו לא תהיה לי עמדה ברורה. מה שאומר שאני לא עומד בקריטריון של קיסינג'ר. לא, אני לא עומד בקריטריון של קיסינג'ר. אני לא יודע מספיק. אוקיי, תראו, אני לקראת הדברים קראתי, ואני ממליץ כחומר קריאה מרתק לכולם, באמת ובתמים, את התגובות של הקהל הרחב שנמצאות באתר של מל"ג, זמינות לכולם, אפילו התפסתי וקראתי, מאות של עמודים שעבור סוציולוג ישראלי בן זמננו, זה קר נרחב מאוד לעבודה מרתקת. על מלחמת התרבות, תסלחו לי שאני מציג את זה כך, שאנחנו חלק ממנה, על הקשיים של הזהות הישראלית בתקופה הזאת. כשיש פה, אתם יודעים, זה כמו יעלון כזה, שאלה אמיתית, שאלה אמיתית. כולם פה רוצים טוב, כמו שיפה אמרה, זה ברור. אבל מה זה טוב, על זה אנחנו חלוקים. וכל אחד מהכותבים, ויש באמת רבים מאוד וחכמים מאוד, מסתכל על השאלה הזאת, מסובב את היעלון ומגיע לאיזו מסקנה אחרת לגמרי מהדף הבא שמופיע שם. כולם עם כוונות טובות, אני באמת ובתמי אומר זאת, מרתק. כדי לתת לכם את התחושה, אני אצטט בקצרה שתיים התגובות שהן ממש הראשונות שעלו לי שם בקובץ הראשון, וזה מלא כל טוב בכל המובנים. ג', סטודנטית,
אני מסיימת את התואר הראשון בפסיכולוגיה בהצטיינות. השקעתי רבות בלמידה תוך כדי לידת שתי בנותיי החמודות וגידולן. עם סיום התואר ברצוני להמשיך לתואר שני בפסיכולוגיה. אני מוסיף, מי שלא יודע, בלי תואר שני בפסיכולוגיה אין עבודה. זה הכרחי. אז היא מסבירה, היא רוצה להמשיך לתואר שני בפסיכולוגיה. היעד שלי הוא להיות פסיכולוגית חינוכית חרדית, אבל בגלל המחסורים שהמל"ג מציג בפניי, אני נדרשת לבחור בין הערכים שלי לבין שאיפותיי המקצועיות. למידה בכיתה מעורבת איננה אופציה בשבילי, ואני אאלץ בצער רב ובכאב עמוק לוותר על האפשרות שלי להועיל לחברה, לפרנס את משפחתי בכבוד. חברי מל"ג, סימן קריאה, אני מתחננת לפניכם, אנא, אל תגרמו לכך שכל השקעתי בתואר ראשון תרד לטמיון, שחלומי להועיל יגנז, שתחסם בפניי אפשרות לפרנס את משפחתי בכבוד. נוגעת ללב, לחלוטין. מצד שני, גם כן ג' באמת, זה שמו מהאוניברסיטה, פרופסור מהאוניברסיטה העברית, הוא אומר הרבה דברים מעניינים, אבל אני מביא לכם את הפאנץ'. כפי שאין זה סביר, אומר הפרופסור, לדרוש משף במסעדה אלית להגיש שניצל וצ'יפס, אין זה סביר להעסיק אוניברסיטאות מחקר מצטיינות בטיפול פרטני באוכלוסייה קטנה יחסית, בעייתית מבחינה אקדמית, על רקע החוסר בלימודי ליבה, שהיא גם בעלת צרכים ודרישות מיוחדים. אז נתחיל בעובדות, זה בתור אקספוזיציה. נתחיל בעובדות, 11% מהאוכלוסייה, עליהם מדברים, כמחצית, יוחנן, מתחת לגיל 14 מול 20% באוכלוסייה הכללית, רק 2% מעל גיל 65, כולל עם הזקנים הלבנים, הם 2% מהאוכלוסייה החרדית, מול 15% באוכלוסייה הכללית, על זה מדובר, 20% בערך מהילדים בגיל בית ספר יסודי, קצב גידול של 4% בשנה מול 1% לאוכלוסייה הכללית, שיעור הפריון לאישה, 6.9, שזה ירידה מהירה מול מה שהיה מקודם, זה לא בלתי קשור לשיחה שלנו, הירידה הזאת, לדעתי, הדברים ממש קשורים אחד לשני, מול, רק לפני עשור, זה היה 7.5 ילדים לאישה, זה הבדל גדול. לגבי השכלה, על רגל אחת, הזכאים לבגרות 10% מול 76% בציבור הכללי, אצל החרדים. כמחצית מהחרדים מתנגדים עקרונית ללימודים אקדמיים, או אפשר להסתכל על זה ההפך, כמחצית מהחרדים מוכנים עקרונית ללימודים אקדמיים. ולמרות שמחצית מתנגדים, יש גידול מרשים במספרים, לומדים לתואר אקדמי, אני מניח שהמספרים ידברו כאן בהמשך. בגדול מדובר על גידול מ-1,150 בשנת 2003 לכ-11,000 ב-2015. לומדים לתואר אקדמי כ-14% מהגברים ו-23% מהנשים, מול מספרים של 40 ו-46% אצל האוכלוסייה הכללית. עדויות שעליהן אפשר להתווכח, אני כבר אומר, אומרות, ואני חושב שכדאי לוודא את העניין הזה כבסיס לבג"ץ שיבוא, אבל הידיעות שלפנינו אומרות ש-35% מהחרדים מוכנים ללמוד במסגרת משולבת ללא הפרדה מגדרית ומגזרית, דהיינו 65% אינם מוכנים לכך. זה כמובן שאלת מפתח, האם המספרים הללו מתארים נכונה את המצב, אלו מספרים שלפנינו. לגבי התעסוקה, הגברים עלו בעשור האחרון מ-36.5% ל-50-51% יוצאים לסוג כלשהו של עבודה אצל הנשים, הגידול הוא מ-51% ל-73% נכון להיום. השיעור תעסוקה, שינוי דרמטי, שינוי דרמטי. המדינה משקיעה הון תועפות בחרדים, ואני לא מדבר על הקצבאות ועל הדברים שבפוליטיקה מדברים עליהם, מדבר על השקעה ממוקדת מטרה של שילובם, לא של הרחקתם משילוב. קצבאות אפשר להגיד שהן עושות את ההפך. מדבר על הקצאה של 500 מיליון שקלים ב5 שנים של משרד הכלכלה בשיפור התעסוקה, הקצאה של ות"ת מל"ג בסכומים אדירים של 100 מיליון לשנה בשנים האחרונות, ולקראת העתיד יותר מפי שניים מזה. מיליארד פסיק שתיים לשש שנים הבאות, עשו את החשבון, כסף גדול ביותר, אין מה לומר. המדינה לא חוסכת, אם אפשר להגיד כך. יש תמריצים במעסיקים, ויש גם הרבה כסף פילנטרופי שמגיע. למשל, מה שאנחנו עושים פה הוא מכסף פילנטרופי, הוא נועד לאותה מטרה. אז יש השקעה עצומה. אחרי שאמרתי את כל זה, השורה התחתונה, שיעור העוני של החרדים לא קטן, ואפילו קצת עלה בשנים האחרונות, אחרי הכל.
שיעור העוני של החרדים. זאת אומרת, ברור שאנחנו לא נמצאים מול פתרון קסמים פה. הכנסה לנפש אצל החרדים היא כחצי מהכנסה לנפש בציבור היהודי הכללי. מספר מדהים, מספר הזה. שיעורי הנשירה לא מהלימודים, אלא מהחברה החרדית, הם גדולים ביותר, עליהם יש ויכוח, ואני לא רוצה להכניס את ראשי, כן, אז מדובר על, על דבר שהוא משמעותי ביותר, לעתיד החברה, וזה מסביר את החרדה, יפה שדיברת עליה, אפשר להבין את זה. ויחד, אחרי שאמרתי את כל זה, לחרדים יש שביעות רצון גדולה יותר מכולנו, שאיננו חרדים, לגבי חייהם. אפשר להגיד שזה PR, אתם יודעים, זה בשביל הסוקרים, ואפשר להאמין, אני נוטה להאמין. בכל מקרה, כך הם מדווחים על עצמם. שהם מאושרים. מה המשמעות של העובדות האלה למדינה, ומה המשמעות של העובדות האלה לחרדים, ואחרי זה אני אגש לעניין עצמו. משמעות העובדות למדינה מרחיקות לכת, קודם כל בצד הכלכלי, כקל למדוד, חפש מתחת לפנס, מה שאני מוצא מתחת לפנס, מדי שנה האובדן להכנסה הלאומית הגולמית שלנו זה 8.25 מיליארד שקלים. כל שנה, בגלל התארים בשיעור התעסוקה ובפריון. כן, מה הם עושים? אוקיי? 8.25 מיליארד שקלים, המון כסף. אם מסתכלים מהחור של הגרוש, שווה ללכת צעדים ארוכים לקראת העניין הזה, לא בכל מחיר, אבל זה דבר רציני. רק תחשבו עכשיו, כל היושבים פה בחדר, על ה-650 חרדיות וחרדים שלומדים מדעי המחשב הרגע, שאנחנו פה, ועל 400 חרדיות וחרדים שלומדים כרגע הנדסת מחשבים. איך המספרים הללו משפיעים על מי זה החרדים היום ועל מי זה החברה הישראלית שהולכת לקלוט אותם בתעסוקה? אלו דברים, אנחנו מדברים על מספרים, אבל צריך גם להסתכל על האנשים הללו. יוצא מן הכלל, שאלה פתוחה, מה זה עושה לסולידריות הישראלית, שהוא הדבר שאי אפשר למדוד אותו, אבל הוא אולי הדבר המרכזי באמת. האם אנחנו רקמה אנושית אחת, באיזה מובן? והדיון שלנו צריך לזכור תמיד את השאלה הזאת. באיזה מובן אנחנו רקמה אנושית אחת? השרידות שלנו כמדינה, תלויה בשאלות הללו, כי המספרים פה הם כמובן קריטיים. השאלה לדיון, האם המדינה צריכה לאפשר ואף לעודד, ובאיזה תנאים, את קידום ההשכלה האקדמית או המקצועית של החרדים. כשהאופציות הידועות, מי שקצת מכיר, או שילוב ללא שום הבחנה בתוך המוסדות הקיימים, או שילוב עם הבחנה בתוך המוסדות הקיימים, או שילוב מחוץ למוסדות הקיימים. במוסדות ייחודיים עבורם. אלו שלוש האופציות הריאליות שעומדות לדיון כאן, כי אין מחלוקת. שוב, כמו שאמרתי, אף שכולנו רוצים שזה יקרה. שאלה רק איך. ובכן, אני לא יודע לענות תשובות, אני רוצה אבל לחדד את השאלות, כדי שאולי הדיון יהיה יותר מועיל. שאלה גדולה, אמיתית, בעיניי לא פתורה, האם יש צורך אמיתי בתוכנית מיוחדת? האם יש צורך? א', החרדים בחוץ לארץ לומדים במסגרות מעורבות. מה, החרדים בארץ שונים מהחרדים מהמדדודים שלהם? אוקיי, אז תתקנו אותי פה. בשמחה רבה. אוקיי. שנית, אנחנו מצפים שהחרדים בוגרי הלימודים הנפרדים או לא נפרדים ישתלבו בשוק העבודה ולא רק יחזרו אל הגטו. אז המעורבות בקהל והמעורבות המגדרית תתרחש אצל רובם, eventually. אז למה לעצור פה ולא לעצור שם? שאלה רצינית. גם החרדים היום מתקיימים בעולם מעורב כשהם הולכים לבית חולים, או הולכים לבית משפט, או נוסעים באוטובוס, או כל דבר אחר, במשרדי הממשלה. למה דווקא באקדמיה צריך להפריד? בעיניי שאלות לגיטימיות. אבל מול כל אלה אני שם את המידע שאני אומר שצריך לבדוק אותו עוד ועוד ועוד. ש-65% מהם, כולל הגברת שאיתה פתחתי, ג' הפסיכולוגית, מעידים על עצמם, ומי אני שאני אגיד שהם משקרים? מעידים על עצמם שאם לא תינתן להם האפשרות ללמוד בנפרד, הם לא ילמדו. אני לוקח את זה face value, כל עוד לא יוכח אחרת לכאן או לשם. אני ראיתי שזה, אבל הנתון, קראתי היום את הדוח, שזה ה-35% מאלה שלמדו בשמרני, אמרו שילכו זה אם לא תהיה אופציה אחרת. לכן אמרתי... אבל זה לא בדיוק כך שזה. אני אומר שאת הנתון הזה הוא קריטי לכל הניתוח. כן, צריך אבל באמת, האמיתי צריך... נכון. בדיוק, לבדוק את זה יותר. רק אני מבקש... חזרת על זה עוד פעם, אז פה לא... אני מבקש שלא נהיה אבל פטרונים על אף אחד. לא, אני צריך לבדוק. לא, אבל כשהם אומרים, אני מקבל את מה שאומרים. אני לא יודע להגיד אחרת בשם האחר. שאלה מזהם. לא. הייתם מאמינים שהיא כתבה לי שיש לי עוד 5 דקות. היא כתבה 5, אני ראיתי. אוקיי. שאלה ראשונה, שאלת הצורך. שאלה שנייה, שאלת היעילות של התוכנית. רבותיי, האם הלימודים ברמה מספיקה כשהם נעשים בצורה נפרדת?
האם בהיעדר לימודי ליבה באמת אפשר, אחד מהכותבים הפרופסורים הצבעוניים שכתבו שם, כתבו האם אפשר לבנות את הקפיטריה מלמעלה, הקפיטריה בטבריה, זוכרים הישראלים הוותיקים? בלי לימודי ליבה, איך אפשר לבנות מלמעלה למטה? שאלות רציניות. מצד שני, שוב, בהינתן, אם אין התכנות שהם ילכו באמת ללמוד לימודי ליבה, אם זה לא בקלפים, נכון להיום, צריכים להתמודד עם העובדה הזאת. אי אפשר להתעלם ממנה, לא יתמודדו לימודי ליבה וזה לא מעניין אותם. צריך להתמודד עם העובדה, זו עובדה. אני חושב שגם צריך להקשיב היטב לעדויות מן השטח, מה קורה עם החרדים שכבר בגרו את הלימודים, איך הם התאקלמו ואיך הם לא התאקלמו. יש לחשוש מתו תקן נחות של לימודים מיוחדים לחרדים, גם בשוק העבודה וגם בעיני החרדים, ומיצוב החרדים כחוטבי עצים ושואבי מים, גם אחרי הלימודים האקדמיים, מחיר גדול שלא צריך לשלם אותו, צריך לבדוק את זה. מצד שני, איש שוק חופשי אני, זה מה שהם רוצים, זה מה שמאפשר שהשוק ישפוט. מי אני שאני אחליט אפריורי? Okay. מה, יש לי איזה סרגל להגיד מה טובתו של הזולת? כל עוד שזה ידוע, כל אחד בוחר את בחירותיו. רבותיי, מאחורי כל זה מסתתרת השאלה של היעילות מצד אחד, וההונאה של החרדים מצד שני, הונאה באלף. חס וחלילה שלא נונה את נרמה אותה, נשלה אותה. שאלה שלישית, זו שאלה המרכזית פה לדיון, אם אני מבין נכון, שאלת המחיר של ההפרדה. אם הולכים להפרדה מגזרית, מגדרית, מה המחיר? והמחיר הוא לחברה בכללותה. ראשית, פגיעה במרחב הציבורי, בצביון של מערכת ההשכלה הגבוהה, אנחנו אמורים לדבר במונחים של שוויון, לא רק בשפה, במישור המעשי, אלא גם במישור הסמלי, מה המשמעות, כמובן, יש פה פגיעה. הפגיעה במצוינות האקדמית של מדינת ישראל, השניצל והצ'יפס, אם אנחנו זורקים כל כך הרבה כסף יפה לכיוון החרדים, זה בא לחשבון מישהו. האם זה נכון? האם זה השקעה נבונה, מוקדרות לאומית? האם אנחנו לא פוגעים בהוגה הכוללת של מציאות אקדמית, שהיא עתיד של כולנו. שאלה נוספת, זה זליגת ההפרדה למישורים נפרדים. חגית מדברת על זה, האם אנחנו יכולים באמת לעצור, איפה שאנחנו אומרים שאנחנו רוצים, או שאנחנו לא מצליחים לעצור, ואז המחיר יכול להיות גבוה. וכמובן, least but not last, האפליה נגד נשים, מרצות, שגם ככה באקדמיה הם במצב נחות, כעובדה, מבחינה מספרית, ופה אנחנו לא נאפשר להם ללמד גברים, ומדובר במספרים לא מבוטלים, אי אפשר לסלק את זה. אלו השאלות, אני רציתי אבל להגיד דבר אחד עם סימן קריאה, ואני יודע שהוא יעורר מחלוקת. אמרתי שאלות, אבל יכול להיות שאני אגיד משהו מעצמי. זה מה שאני רוצה להגיד מעצמי. האם יש, לדעתי, מקום לטיעון עקרוני, שקובע על איסור מוחלט, no matter what, לא משנה מה תהיה התשובה לכל השאלות שהצפתי, שנדון בהן. האם לא משנה מה תהיה התשובה, עדיין אפשר לומר שמצד השוויון, מצד הרצון למנוע את ההפרדה, אסור לקיים את ההפרדה, השאלה העקרונית הזאת, כי אם התשובה עליה כן אסור, אז כל השאלות פחות חשובות. אני רוצה להגיד את העמדה שלי, שגם מי שחושב, ואני בין אלו שחושבים, שההפרדה פוגעת משמעותית, כפי שרמזתי, בערכים חשובים ביותר לחברה ולאקדמיה, זה לא אומר כשלעצמו, שבגלל זה צריך למנוע את ההפרדה. לבדוק את השאלות הללו כל אחד, ולבדוק את המחירים. הטענה הגדולה של שוויון, נפרד הוא לא שווה, כל הטענה הזאת, אני מקבל ששוויון הוא קריטי. שוויון בעיניי, אני רוצה לומר, לא ערך מוחלט. לא ערך מוחלט, הוא ערך חשוב ביותר, ערך על אם תרצו, לא ערך מוחלט. חוק השבות איננו שוויוני כלפי ערבי ישראל. הגדרת המדינה כיהודית היא לא שוויונית by definition, לגבי מי שאיננו יהודי. זאת אומרת, אנחנו מבינים ששוויון הוא קריטי, אבל אנחנו מבינים שיש ערכים שצריך לשקול מעולם את השוויון. וכאן השאלה היא, הפילוסופיה שהיהו איזאיה ברלין אמר, אני מצטט בתרגום, השוויון אינו יותר או פחות רציונלי משאר העקרונות העליונים. עכשיו השאלה, מול השוויון הזה, מה עומד? ואלו השאלות שהצפתי מקודם, מה עומד שם? הטעמים לחריגה משוויון יכולים להיות מרובים, ועל כל אחד מהם אפשר להתווכח וצריך להתווכח. יש טעמים תולטניים שהם הכי נחותים מבחינתי מול השוויון, למרות שהם קיימים. אבל יש גם טעמים תרבותיים דתיים, אם באמת אני מכבד את חופש הדת של החרדים, ולשיטתם, לא לשיטתי, יש פגיעה, איך זה בא לידי ביטוי מול האתוס של שוויון? תחשבו הפוך על הפוך. אם אני מאפשר לחרדים, אם המדינה הזאת מממנת ומאפשרת לחרדים ללמוד באקדמיה, אולי אנחנו מעצימים את הציבור החרדי, נותנים לו אפשרות לכתוב בעצמו את סיפור חייו, כי פותחים לפניו את האפשרות ללמוד. שיקול הפוך על הפוך. אולי כשכל כך הרבה נשים חרדיות לומדות באקדמיה, והאפשרות האחרת שלהם זה לא לעשות שום דבר אחר, חוץ מאשר לגדל את הילדים,
אולי אנחנו כשיקול ליברלי מוכנים לשלם בפגיעה ובשוויון, אבל נותנים לנו את הצ'אנס לבטא את עצמם, לבוא לידי ביטוי. כל השיקולים הללו, אי אפשר למחוק אותם ולהגיד בשם השוויון, הם לא רלוונטיים. הם רלוונטיים, הם חשובים ביותר. ציפור הנפש של הזולת מעניין אותי. העוני המנבל של הזולת מעניין אותי, וכל זה עומד מול הטענה הרצינית של שוויון. ואנחנו צריכים למצוא את התשובות לשאלות העובדתיות, לוודא אותם, ואז לעשות את השיקול כמדינה. וזה מה שבגץ בסופו של יום יעשה, מה שעכשיו תיארתי. אני יודע שאני מסיים, אז אני מסיים. מילה אחת על האוניברסיטה, כי את זה אפשר להגיד גם על כל דבר. האוניברסיטה נועדה להשיג דת ולהפיץ דת. גם ללמד מקצוע. זו הדרך שבה אני מסתכל על זה. גם ללמד מקצוע. רבותיי, מי שרוצה לסגור את האוניברסיטה, אם מקבלים את ההנחה שהחרדים לא יבואו, או רבים מהם לא יבואו, מי שרוצה לסגור בפנים את האקדמיה, גורם לכך שהחברה הישראלית לא תשיג את מלוא הדעת האפשרית עבורה. הפוך על הפוך מהטיעונים שאני קורא. אם דעת נגזרת מפלורליזם רעיוני, ויש פה עמדה רצינית בשוק הרעיונות הישראלית שהחרדים מבטאים, אם אנחנו דה פקטו לא נאפשר לעמדה הזאת להופיע, אנחנו פוגעים בהשגת הדעת, פוגעים בהפצת הדעת, של המטרות הספציפיות של האוניברסיטה. עכשיו, כל זה נשען על שאלות עובדתיות שמחייבות, כפי שאמרתי, לא יודעת התשובה עליהן, מחייבות ברור. כל מה שבאתי לומר הוא שמי שבא אל המיעוט החרדי עם טענות מוחלטות, ייתקל בטענות מוחלטות שכנגד. שזה ההפך ממה שאנחנו רוצים שיקרה. מי שהוא באמת מפנים את המשמעות של שיח ליברלי, צריך להיות פתוח לטיעונים שהעליתי. תודה רבה לכם. ידידיה, אני רוצה להזמין את דוקטור גלעד מלאך. גלעד, כמו שאמרתי, הוא ראש תוכנית חרדים במכון הישראלי לדמוקרטיה. בבקשה. רציתי לפתוח בכך שהשינוי שייצר את האפשרות של כניסת חרדים לאקדמיה הוא שינוי שהתרחש בחברה החרדית, אבל הוא שינוי שהתרחש בראש ובראשונה באקדמיה הישראלית עצמה. בשנות ה-90 נפתחה האקדמיה הישראלית לקבוצות אוכלוסייה רחבות, באמצעות מכללות שנפתחו בכל רחבי הארץ. התפיסה המדעית, מחקרית, הקלאסית, שהאוניברסיטה היא מקום המחקר המדעי הטהור, שהתפיסה הערכית שלה היא בראש ובראשונה הרחבת הדעת, קידום המדע הטהור, השתנתה לתפיסה שהאוניברסיטה גם עוסקת במדע שימושי יישומי, גם בקידום החברה וצורכי המשק, והיישום הפרקטי של זה היה בעיקר בהקמת המכללות בכל רחבי הארץ, ואיזשהו ריבוד גם שנוצר בין האוניברסיטאות לבין המכללות. אני רוצה להגיד בהקשר הזה שהייתה פה הזדמנות גדולה, כלומר המתח הקלאסי בין התפיסה החרדית לבין ההשכלה הוא מתח בין המודל הקלאסי של האקדמיה. המודל, מה שמכונה המודל ההומבולטי, וילהלם פון הומבולט, שככה האוניברסיטאות בגרמניה, וגם האוניברסיטאות בישראל הוקמו. כשהקימו את האוניברסיטה העברית בירושלים, היא הייתה אוניברסיטת מחקר טהורה, עד כדי כך טהורה, שבתקופת המנדט לא היה שם לימודים לתואר ראשון. היה שם רק לימודים מחקרים לתארים מתקדמים. עד סוף תקופה מהמנדט, בית ספר למשפטים למשל נפתח ב-49 ועוד ועוד. כלומר, הייתה תפיסה כזו של האוניברסיטה כמדע קלאסי, אם ככה, הזכרתי האוניברסיטה העברית, ולא במקרה, כי גם אנחנו פה בשיתוף עם האוניברסיטה העברית. יש פה אלמנט נוסף, בנוסף למדע הטהור, אלא אלמנט נוסף שהוא היה חזק מאוד בתנועת ההשכלה, שסחפה את כולם והביאה את האור, והרנינה שירה חדשה בלבבות רבים, שההמנון של האוניברסיטה העברית, שהושר בשנת 1925 בטקס חנוכת האוניברסיטה, דיבר על כך שהאוניברסיטה היא מקדש, היא מסעת תפילה, והיא מחוז ללימוד התורה החדשה, המדע. עכשיו, הדברים הללו הם דברים נפלאים ונהדרים, אבל לא פלא שהאוכלוסייה החרדית, המגזר החרדי, הרגיש מאוים מן האלטרנטיבה לאלטרנטיבה המסורתית הזו. אז לכן אני רוצה להגיד
שנוצרה פה הזדמנות גדולה. העולם האקדמיה שינה את פניו במידת מה, כלומר נוסף עוד נדבך לעולם האקדמיה. אוניברסיטאות המחקר לא שינו את אופיים, אבל נוסף עוד נדבך שאפשר גם מצב שבו חרדים יכולים להרגיש יותר בנוח להיכנס ללימודים אקדמיים, ואכן זה קרה. זה קרה גם בגלל הצרכים של המגזר החרדי. אבל פתאום הלימודים האקדמיים היו גם פשוט אפשרות ללימודי מקצוע ברמה גבוהה. שוק העבודה שינה, גם שוק העבודה קצת השתנה. הוא הפך את התואר האקדמי לתנאי סף במקרים רבים. אז שוק העבודה, זה דרישות שוק העבודה. מצד שני, הוקמו מוסדות רבים שהמוקד שלהם, כמובן, ברמה אקדמית, בשאיפה גבוהה ככל שניתן, אבל המוקד שלהם הוא הכשרה לשוק העבודה הזה. אז חרדים שרצו להשתלב בשוק העבודה, פתאום האופציה הזאת הפכה להיות נגישה יותר עבורם. ואכן הוקמו, וזה השלב הראשון של לימודים אקדמיים לחרדים, הוקמו אז כמה מוסדות, נקרא את זה בשני מודלים, מודל אחד, מודל הפלטפורמות, מודל מוכר, מודל מאוד מיוחד, שבו מוסדות אקדמיים שונים לימדו בקמפוס אחד, קמפוס חרדי, יש המכללה החרדית, כך מבחר בבני ברק, כמה מוסדות אקדמיים שונים לימדו במקום אחד, זה כמובן היה נוח לסטודנטים החרדים, אבל מבחינה ארגונית, מבנית, זה קצת יצר קשיים, אבל מוסדות האלה הוקמו, זה מודל אחד. מודל שני, לימים אולי נקרא לו מודל המחר, אם זה בעצם מצב שבו יש מוסד אקדמי שסמוך אליו, האמת שזה לא היה דווקא בסמיכות גיאוגרפית, אבל נספח אליו מוסד קמפוס חרדי, היה את זה הקריה האקדמית אונו, ואנחנו מכירים את זה גם מכון לב שפתח כמה שלוחות, כולל לוסטיג למשל בבני ברק, שמשוייך למכון לב, אז זה המודל השני. וחרדים באמת התחילו להיכנס במספרים גדלים והולכים ללימודים אקדמיים, למרות שהם עדיין לא היו מספיק גדולים, עד כדי כך שפרופסור יחזקאל טלר, שהיה מבחירי הסיור המל"ג, הגדיר בשנים הראשונות את הניסיון הזה כאי הצלחה. כלומר, בהחלט היה נראה ב-2004 כשהוא דיבר על זה, ב-2011 כשאני ראיינתי אותו לדוקטורט שלי, הוא עוד קרא לזה אי הצלחה. אחרי כמה שנים שמודל האקדמיה לחרדים, הבסיס הזה שציינתי עכשיו של הפלטפורמות ועוד כמה תוספות, כמו דבר נוסף, אוניברסיטה פתוחה, שגם היא פתחה את שעריה, בשנים הללו היה מדיניות, נקרא לה, אנחנו קוראים לה במדיניות ציבורית, הגנת ינוקה. כלומר, מדיניות שבה המל"ג והות"ת הבינו שהמוסדות הללו לא עומדים במלואם בכמה דרישות של סטנדרטים אקדמיים ראויים. אבל זה הגנת ינוקה. כלומר, כשאנחנו פותחים מסלול חדש, מוסד חדש, אנחנו מבינים לפעמים שצריך לעשות כמה פשרות כדי שהדבר הזה יעמוד על, הינוקה הזה יעמוד על רגליו. דוגמה נוספת שהות"ת מל"ג הייתה מודעת לה והייתה מוכנה לעשות כמה צעדים לקראת זה, האוכלוסייה שמרכיבה את המוסדות האלה. עד שנת 2011-12, שיעור הסטודנטים הלא חרדים שלמדו במוסדות לחרדים היה גבוה מאוד. במקומות מסוימים זה הגיע ל-50%. עכשיו, למה זה נעשה? זה לא נעשה מתוך עיוורון של הרגולטור. זה נעשה מתוך הבנה שכדי להעמיד את המוסדות על הרגליים, אנחנו מוכנים להזרים או לאפשר גם תלמידים שאינם חרדים, כדי שהתוכניות יעמדו. אבל מה המבחן של הגנת ינוקה? המבחן הוא, אם אחרי כמה שנים, אתה מעלה את הסטנדרט. אם אתה לא מעלה את הסטנדרט, אז במקום לייצר שינוי, אתה הורדת את הרף ואתה פגעת במטרות שאתה רוצה להציב לעצמך. ולכן, ויפה הזכירה את זה, בשנת 2011 נכתבה לראשונה בות"ת מל"ג תוכנית חומש למגזר החרדי, שבעצם מתכללת את כל העשייה שמופנית כלפי לשילוב האוכלוסייה החרדית באקדמיה, ותקצבה אותה לראשונה באופן רב שנתי, והציבה 4 יעדים עקרוניים, יעדים מספריים, יעדים מבניים, יעדים תוכניים של העלאת הרמה, ויעדים מסגרתיים, מסגרתיים אני קורא גם אופן ההפרדה, המגדרי-מגזרי, וגם מי זכאי ללמוד בתוכנית.
ככה כלי המדיניות של מה של של התוכנית ההיא היו פתיחת מסגרות חדשות, מחר אם תכף אני אגיד עוד מילה, ותמריץ כלכלי, ותת מלאג פתחה תוכנית מלגות, בעיקר, מיועדת בעיקר לגברים חרדים, אבל גם לנשים חרדיות, לסייע בלימודים אקדמיים. היעדים המבניים, זה הלב של הסיפור של המחרים, קונספטואלית המסקנה הייתה שהסיטואציה שבה יש ריבוי מוסדות במקום אחד שמלמדים, כל מוסד מלמד מחלקה אחרת, תוכנית אחרת, זה פוגע גם ברמה המקצועית וגם באופן הניהול של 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 המוסדות, ולכן ההמלצה והתוכנית עצמה, וזה יושם, הייתה להקים מחר עם מסגרות חרדים, כלומר קמפוסים שסמוכים בסמיכות גיאוגרפית למוסד האם. מוסד אחד, אחריות אחת, ניהול אחד, סגל מקצועי אחד. ומעבר הדרגתי של הפלטפורמות גם כן לאחריות אחת. ביחס ליעדים התוכניים, אז בעצם המחרים זה לא רק משהו מבני, זה כמובן נועד להעלות את הרמה. יש פה גיוון של תחומים, יש פה תמיכה מוסדית שנעשתה, והנושא של סמיכות גיאוגרפית שגם נועד ליצור מצב שאותם מרצים ילמדו פה ושם, ולראשונה נכנס נושא הגדרת, זה אפילו לא הגדרת מי הוא חרדית, לפעמים טועים בזה, זה לא מי הוא חרדי, אלא מי זכאי ללמוד במוסדות, מי שיש לו את הצורך הכי גדול בכך, היינו בוגרי מוסד בפיקוח חרדי בגיל תיכון, זה הגדרת היסוד שנקבעה. בוגרי או מוסד לימוד אחרון? בוגרי מוסד, בוגרי חינוך חרדי בגיל תיכון, כי זה הגיל הקובע מבחינת הידע ו... בגיל התיכון. צריכות מתאים תרבותית. טוב, אז פה אנחנו... נכון, יש מרכיב אחד של התאמה גם תרבותית, זה תוכנית ותרבותית, לא נכנס לעומק של זה מפת הלחץ של היושבת עם מימי. אוקיי. אני בטוח. עכשיו, ביחס לתוכנית החומש, כמה מילים על מידת העמידה שלה ביעדים, ואני רוצה, כי זה עלה הרבה בשיח הציבורי שנעשה עד כה. באופן עקרוני... מה זה? רגע, לפני המספרים, בגלל שזמני קצר, אחר כך בדיוק, יהיה שאלות ואני אגיב לעניין הזה. אז אני רוצה מבחינת העמידה ביעדים להתייחס לזה. קודם כל, הייתה קפיצה מספרית. מספר הסטודנטים החרדים כמעט והכפיל את עצמו. כלומר, לא הגענו למספר שהתוכנית הציבה לעצמה, אבל קרוב לכך, כלומר, 83% מהיד, בהחלט הייתה צמיחה מספרית, שיעור הגברים החרדים אמנם לא עלה, חל גידול ממשי במספר המוסדות שמאפשרים לימודים לחרדים, במספר התוכניות לחרדים, חל גיוון בתחומי הלימוד, גם אם לא מספיק, וחלה ירידה בשיעור הסטודנטים שלומדים משפטים ומנהל עסקים, וזה גם היה משמעותי בשלב מסוים, ברגע שהיה את הדאטה שמבחינת המשק, הצרכים של צורכי המשק, זה פחות נדרש. כמעט כל הסטודנטים היום גם נמצאים באחריות ניהולית ואקדמית אחת, אבל טרם נמצא פתרון לפלטפורמה. המחרים הגבירו את הדמיון למוסד האם, גם בנושא של מרצים בכירים, השוואת מבחנים, אבל לא כל המחרים הצליחו להתבסס מבחינה מספרית. ועוד נקודה אחרונה, ולפני שאנחנו מגיעים בעצם לתוכנית החומש, להמלצות שלנו, לתוכנית הבאה, יש עוד עקב אכילס שבו שאנחנו זיהינו שפרופיל הסטודנט החרדי התרחק מכלל הסטודנטים בהקשר של יחס אקדמיה מכללות. יש יחס בישראל, 48% מהסטודנטים לומדים באוניברסיטאות, השאר לומדים במכללות, ושיעור הסטודנטים החרדים בתחילת החומש שלמד באוניברסיטאות היה גבוה יותר. למה? כי אוניברסיטאות לימדו יותר בפלטפורמות, הפלטפורמות זאת נחלשו, מי שפתח את המחרים היו בעיקר מכללות, ולכן נוצר פה מצב של מעבר לתחום המכללות. עכשיו, ופה אני כבר מגיע לעקרונות לתוכנית חדשה, באופן עקרוני, נכון יהיה הדבר שדפוס הלימודים של סטודנטים חרדים, אני חושב שזה נכון בכלל בגישה של שילוב, שדפוס, כמו שדפוס ההשתתפות שלהם בשוק העבודה נכון שיהיה דומה, איכות ההשתתפות שלהם בשוק העבודה נכון שיהיה דומה, אז גם אופי ההשתתפות שלהם בלימודים אקדמיים יהיה נכון, גם במוסדות מחקר ומוסדות אחרים, במידה והדבר אפשרי. ופה אנחנו מגיעים בעצם לתוכנית שלנו. אנחנו באנו והצבנו בעצם שני מודלים שעל פיהם לטעמנו נכון לסרטט את
הלימודים האקדמיים לחרדים. מודל אחד, קנינו אותו, זה הוזכר כבר, המודל השמרני, והמודל השני, המודל המשתלב. מודל שמרני זה לימודים של חרדים בקמפוס נפרד, מודל משתלב זה לימודים של חרדים בדרכים שונות בתוך קמפוס מרכזי. להערכתנו הברורה, רוב מוחלט של החרדים הבאים ללימודים אקדמיים יבואו ללימודים אקדמיים במוסדות נפרדים, בקמפוסים נפרדים. היינו, אם לא יהיה קמפוסים נפרדים, רוב הסטודנטים החרדים לא יהיו בלימודים אקדמיים. עכשיו, אז הזכירו כבר את ה-35% שאמרו, זה נכון שזה נשאל בקרב השמרנים, אבל אלה 80% מהסטודנטים, אז זה יכול להיות קצת יותר. אבל זה לא נכנס למשל לחישוב הזה, מה יהיה אם יהיה צעד כל כך רדיקלי, שבעצם שולל מהלך שנעשה כבר 15 שנה, זה לא ישפיע על הנכונות של אותם 35% ללמוד. כלומר, הערכה שלנו, שרוב הסטודנטים החרדים לא יבואו, יושבת גם על הסקרים הללו, גם ההיכרות שלנו עם המגזר החרדי, רעיונות עם עשרות אנשים שמתעסקים בתחום, ולכן בריא לנו הדבר שהרוב לא יבואו. אז לכן לדעתנו חובה לשמור על הקמפוס החרדים, וחובה למקסם את התפקוד שלהם, להשאיר את הגיוון שם, לאפשר מקצועות חשובים כמו תארים בחינוך לגברים, למרכז אותם, שיהיו יותר גדולים, שלא יהיה ביזור של מחר עם עוד ועוד מוסדות, אלא כמה מוסדות חזקים משמעותיים שיכולים לתת מענה במגוון של מקצועות. תכף אני אגיע לתואר השני. עכשיו, אפשר לבקר את הנכונות לקמפוסים נפרדים, גם ברמה הערכית וגם במבחן המעשה. אני אומר, הערכה שלנו שבמבחן המעשה הם עושים את העבודה, שלא יהיה ספק, כלומר, כי היה עמדות שונות בפרשנות של הערכה שלנו, זאת הערכה שלנו. שמבחן המעשה הם עושים את העבודה, גם אם הצענו כמה הצעות איך ליצור התאמה ממש בין קמפוס מרכזי לבין קמפוס חרדי, אבל באופן הממשי הם עושים את העבודה. ברמה העקרונית, זה חשוב לי להבהיר גם לחבריי החרדים, יש מחיר לאקדמיה החרדית, אנחנו מודעים לזה. כלומר, למחיר, גם מבחינת המחקר המדעי הטהור, גם מבחינת ערכי השוויון, גם מבחינת הדרת נשים, יש לכך מחירים. אבל אני רוצה להסביר מהצד השני, שבסופו של דבר, כשאנחנו נשענים על הבחנת היסוד שעשיתי, שבסופו של דבר, האקדמיה של המחקר הטהור, לא נוקטת במסלול הזה של קמפוסים נפרדים. קמפוסים נפרדים, בסופו של דבר, בגדול אני אומר, מוכוונת לקהל היעד של הכשרה מקצועית אקדמית. ולכן כך, בצורה של ההבחנה הזאת, אנחנו מועילים לשני הצדדים. כלומר, האקדמיה הטהורה מצד אחד שומרת על השוויון שלה, על המדעיות הטהורה שלה ועל הערכים שלה, ומצד שני, האוכלוסייה החרדית, רוב האוכלוסייה החרדית שרוצה ללמוד לצורך הכשרה מקצועית איכותית ואקדמית יכולה להיענות על כך בקמפוסים החרדים הנפרדים. אני רוצה להגיד מעבר לזה, אחרי שעשינו כבר את ההפרדה הזאת, לפחות ההמלצות שלנו מבחינת המודל המשתלב, מודל של חרדים שלומדים בקמפוס מרכזי, אנחנו באים ואומרים שאפשר להגדיל את השיעור שלהם. היום השיעור של הסטודנטים שלומדים בקמפוס מרכזי עומד על 18%. אנחנו, בהערכה שלנו, אפשר להגיע לשיעור של 30%. 30% מכלל הסטודנטים החרדים שילמדו במוסדות משלבים. אנחנו מציעים דרכים לעשות את זה. קודם כל מכינה בגרותית שתפתח אפשרויות למגוון רחב. זה יועיל גם לקמפוסים השמרניים אגב. ברגע שיהיה מכינה בגרותית, סטודנטית חרדית יעשו מכינה בגרותית, אחר כך הם יוכלו לבחור את המוסד האקדמי, גם השמרני הטוב ביותר ביניהם, ואת תחום המקצוע הראוי ביותר, כי כבר אלה הם את כל הכלים, הם לא יהיו כמו היום לומדים במכינה ומחויבים. הגדלת תמיכה גם במוסדות האקדמיים שיפנו למסלול המשלב הזה, גם בסטודנטים שנזקקים למסלול הזה. ולכן אני אומר שבסופו של דבר המהלך המרכזי, לפחות שאנחנו ממליצים, הוא בסיס מצד אחד לשמור על הקמפוסים השמרניים איך שהם, תוך ניסיון כמובן לשמור על האיכות שלהם והגיוון המקצועי שלהם איך שהם, ומצד שני מסלול תוספתי, ביחס לקמפוסים המשלבים, לפתוח את האפשרות הזאת דווקא סטודנטים חרדים שלומדים בקמפוס מרכזי, וכך נשמור גם על הערכים הללו, וגם נשמור על צורכי החברה החרדית, וגם על נכונות, כאילו ועל פתיחות של האקדמיה הישראלית לכלל הבאים בשערה. אני אנסה לסגור ולסכם. ב-2019
בהנחה שהתוכנית תאומץ, ואני כאילו מבחין בין המחקר שהצגנו לבין תוכנית הוות"ת מל"ג, נראה בעוד 5 שנים כמעט פי 2 סטודנטים חרדים שלומדים באקדמיה. נראה עלייה במספר הסטודנטים שבאים ללימודי תואר עם תעודת בגרות. עלייה בשיעור הסטודנטים החרדים שלומדים לתארים בתחומים של מדעים מדויקים והנדסה וחינוך לבנים. עלייה בשיעור הסטודנטים החרדים שלומדים לתואר שני בקמפוס מרכזי. וגם בשיעורם של החרדים שבוחרים ללמוד בקמפוסים כלליים וללא הפרדה מגזרית ומגדרית מלאה. נראה עלייה בדבר הזה. אבל התנאי לכל הדברים הללו הוא דווקא שימור הקמפוסים החרדים הנפרדים, מתוך הבנת הצרכים של הרוב המוחלט של האוכלוסייה החרדית החפץ בהכשרה מקצועית אקדמית טובה. אבל גם מתוך, אני רק מסיים את המשפט ואחר כך שאלות, סליחה, אבל גם מתוך מתן מענה לקבוצה חשובה ומתפתחת שרוצה ללמוד באוניברסיטאות המחקר ובמוסדות איכותיים נוספים. מוסדות אלה לא יתפשרו על ערכי מדע ושוויון ויזכו לסטודנטים חרדים מצוינים שישאירו את עצמם ואת עולם המחקר בישראל. תודה רבה. טוב, היה לי קשה לעצור את גלעד, אבל הצלחתי בזה, אני שותפה, אז רציתי שימשיך את כל הכנס. כן. שאלות, בבקשה, בבקשה, בסוף, בסוף, בסוף המושב, אני רוצה להזמין את מר איתן רגב, איתן הוא ממכון טאב, הוא ידבר על היבטים כלכליים, גם של סטודנטים החרדים וגם של יציאתם לשוק העבודה. בבקשה, איתן. תודה לי. אז דיברו פה הרבה על ההשלכות החברתיות, אבל אני חושב שחשוב קודם כל לדבר גם על הרקע הכלכלי, שהביא למגמות שאנחנו רואים היום, המציאות הכלכלית שמצא את עצמו בתוכו הדור החרדי הנוכחי, שהוא נמצא במצב כלכלי פחות טוב ממה שהיה הדור הקודם, מכמה סיבות, יש את הקיצוץ של הקצבאות ב-2003, עלייה ביוקר המחיה, עלייה ביוקר הדיור, העובדה שמדובר בדור שני או שלישי לחברת לומדים, בעוד ש... הדור הקודם של חברת הלומדים היו לו הורים שעבדו, 84% מהגברים החרדים בשנת 79 היו מועסקים, גם חלק באותה תקופה קיבלו שילומים מגרמניה. בנוסף, האוכלוסייה הגדלה, המשאבים שמגיעים מחו"ל לא גדלים באותו קצב, כל הגורמים האלה הביאו להידלדלות משאבים מאוד משמעותית, מדינת ישראל ביוקר המחיה הנוכחי, קשה מאוד לפרנס משפחה, עם מפרנס אחד בלבד, בוודאי עם מספר ילדים גדול, וכל הגורמים האלה ביחד הביאו איזשהו צורך לפרנסה ולעבודות בשכר גבוה יחסית. ישראל מדינה עם שיעור בעלי השכלה אקדמי השני בעולם, אחרי קנדה. כלומר, מי שאין לו תואר אקדמי בישראל נמצא בנקודת נחיתות מאוד משמעותית בשוק העבודה. כל הגורמים האלה ביחד הביאו לשינוי מגמה בשנים האחרונות, גם אנחנו רואים עלייה מאוד משמעותית בשיעורי התעסוקה של נשים וגברים חרדים, וגם אנחנו רואים את הזינוק המאוד מרשים באקדמיה. הוזכרו פה מספרים, אבל אני רוצה לתת כמה דוגמאות. מספר הסטודנטים החרדים החדשים שנרשמים בפעם הראשונה לאקדמיה בכל שנה, שילש את עצמו בין 2008 ל-2014. ב-2014 נרשמו 3,200 סטודנטים חדשים חרדים, שזה מהווה משהו כמו 18% מהשנתון. בשנת 2014 בלבד, כ-1,600 נשים חרדיות וכ-450 גברים חרדים סיימו בהצלחה תואר אקדמי. זה לעומת רק שנתיים קודם, זה היה 650. קפץ מ-650 ל-1,600 אצל הנשים, אצל הגברים מ-200 ל-450 תוך שנתיים, וזה גם כן כנראה הפירות של התוכנית שיושמה בשנים האחרונות. בנוסף לזה יש מעבר מהתחומים המסורתיים, כמו תחום החינוך למשל, רק ב-2008 60% מהנשים החרדיות המועסקות עבדו בתחום החינוך, היום זה רק 40%, הייתה הצפה בתחום הזה, עכשיו יש מעבר הדרגתי לתחומים כמו הייטק ועסקים, והתואר האקדמי
מעלה, מגדיל את סיכוי התעסוקה של הצעירים החרדים. אגב, חשוב להגיד, לא, נשאלת שאלה, האם הם עובדים בגלל שיש להם תואר, או האם הם עובדים בגלל שהחליטו לצאת לשוק העבודה, אז יש דרך לבדוק את זה. מסתבר שרוב הצעירים האלה עובדים כבר בתור סטודנטים. כלומר, מרבית הסטודנטים החרדים עובדים כבר כסטודנטים עוד לפני השלמת התואר, אבל שבודקים את זה עם הפסיכומטרי ועם עם ההנחה שבהינתן שעשו פסיכומטרי רוצים לעבוד, רואים שהתואר כן נותן איזשהו פרמיה לעבודה של 10-15%, אבל איפה הוא באמת נותן פרמיה ולמה חרדים יוצאים לאקדמיה? כדי למצוא עבודות בשכר גבוה, ובאמת שם ההבדל. כלומר, חרדים עם תואר אקדמי, גברים חרדים, מרוויחים כ-70% יותר מגברים חרדים ללא תואר אקדמי, כאשר עובדים, ואנשים כ-50% יותר. ובהחלט אנחנו רואים מגמה חיובית, דובר פה גם על העלייה במספר הסטודנטיות והסטודנטים בתחומי מדעי המחשב, בהחלט תחומים חשובים. המגמה הכללית היא מגמה של עלייה מתמדת במספר הסטודנטים, ועם העלייה הזאת מגיעים גם כמה אתגרים מאוד משמעותיים שאני רוצה לדבר עליהם. הוזכר פה התפוח אדמה הלוהט של אחוזי הנשירה, והנתון שהוטל בספק, אז אני ניגשתי שוב לנתונים וביצעתי איזשהו robustness check, מה שנקרא. הקריטריון הקודם שלפיו הגדרתי שיעורי נשירה היה בן אדם שהתחיל את לימודיו האקדמיים לפני שנת 2009 ולא קיבל תואר עד 2014 כולל. הוספתי עוד קריטריון מאוד חשוב, בנוסף כבר לא סטודנט ב-2014. כלומר, התחיל לפני ב-2009 או קודם לכן, היו לו 5 שנים להשלים, לא קיבל תואר וגם הפסיק את לימודיו, וכעת זאת ההגדרה של נושר. התוצאות לא השתנו באופן משמעותי, עדיין אנחנו רואים שבערך מחצית מהסטודנטים הגברים לא מצליחים לסיים, אבל יש איזה סיבות, ואני רוצה דווקא להגיד בצורה קונסטרוקטיבית איזה דברים, כי המשכתי לנבור בתוך הנתונים, רוצה להגיד כמה תובנות שעולות מתוך הנתונים, איך אפשר לשפר את שיעורי ההצלחה של אותם סטודנטים, ומה אפשר לעשות. ואגב, לגבי הנתונים הבאמת מצוינים שיש לנו, עכשיו צריך להגיד מילה טובה לישי פרנקל ולרבי דומסי שהתעקשו, והלכנו עם השנה וחצי של הבירוקרטיה הזאת כדי לקבל אותם, אבל עכשיו הדברים האלה נושאים פירות, ואני מקווה שהתובנות שאני אתן לכם עכשיו יוכלו לסייע להצלחה של התוכנית בהמשך. אז קודם כל, הסיבה העיקרית לנשירה היא סיבה ברורה, הייתה איזושהי הגמשה של תנאי קבלה שכדי לאפשר לאנשים שרוצים לעשות תואר. גלעד הזכיר את העובדה שפחות חרדים לומדים באוניברסיטה, באוניברסיטה אין הגמשה של, יש פחות הגמשה של תנאי קבלה, ולכן לא מוותרים שם על בגרות, לא מוותרים שם על פסיכומטרי, מרבית הסטודנטים החרדים אין בגרות ואין פסיכומטרי, זאת אחת הסיבות שיש פחות חרדים באוניברסיטה. אבל יש גם נקודות חוזק שאפשר לקחת. אם אנחנו מסתכלים על פסיכומטרי ויש את האמירה על הלימודים בישיבה שמחדדים את היכולות הוורבליות והלוגיות של הסטודנטים החרדים, אנחנו רואים חיזוק לזה בנתונים. בציוני הפסיכומטרי לא רק שהם לא נופלים ברכיב המילולי מהחילונים, הם טיפה מעליהם. במתמטיקה יש פער לטובת החילונים, אבל לא גדול כמו שאנחנו חושבים. איפה באמת יש פער גדול ושמה נקודה, עקב אכילס, זה האנגלית. שם אנחנו רואים פערים של 20-30% בכל המקצועות, ושמה זאת הנקודה החלשה, וזה הנקודה שצריך לתת עליה את הדגש בתוכניות ההכנה. מה עוד? איזה עוד דברים? עוד משהו שאנחנו רואים זה שגברים חרדים מתחילים את הלימודים בגיל מאוחר יחסית, 25, יש להם כבר 2-3 ילדים בגיל הזה, כמו שאמרתי, כבר עובדים, קשה מאוד להתמיד בעבודה, אין איזשהו מסלול מסודר, ואנחנו מאמינים שכיוון שמדובר בתנאי פתיחה אחרים, צריך לתת איזושהי תמיכה מסוג אחר, מלגות אולי יותר משמעותיות שיאפשרו
לנהל אורח חיים אקדמי ולא לדאוג בדאגות הפרנסה, כי אנחנו רואים שרובם המוחלט באמת עובד תוך כדי הלימודים. אגב, גם אנשים, אבל הן מתחילות, גם הציבור הכללי, אבל הן מתחילים הרבה יותר מוקדם, והן בלי 2-3 ילדים באותה תקופה, בציבור הכללי, הסטודנט הממוצע. יש בעיה כנראה גם של חוסר אינפורמציה. על מה אני מתכוון? אנחנו מזהים ששיעורי נשירה הרבה יותר גבוהים, לאו דווקא במקצועות הקשים, אלא במקצועות שאחר כך השכר בהם יותר נמוך. למשל, חרדים נושרים משמעותית פחות במשפטים מבמדעי החברה. ולמה זה קורה? השכר שם יותר נמוך, ומבדיקות שערכנו מתברר שהרבה אנשים שנכנסים לתואר לא בהכרח יודעים איזה שכר הוא יאפשר להם בהמשך, בהנחה שאפשר למצוא עבודה גם ללא התואר, והמטרה של התואר היא לשפר את השכר, אז ברגע שאתה מגלה שהתואר הזה לא ייתן לך שכר גבוה, צעירים רבים נושרים. נקודה אחת לפני האחרונה, אני תכף מסיים. בכל המגזרים, שיעורי נשירה של גברים הם יותר גבוהים משל נשים. זה נכון גם במגזר הכללי, מגזר... מה שאנחנו מזהים זה שבמגזרים עם נתוני פתיחה מעט חלשים יותר, גם במגזר הערבי והבדואי וגם במגזר החרדי, שיעורי הנשירה של גברים הרבה יותר גבוהים משל נשים. הפערים גדולים, זה גם נוגע לתחומי הלימוד שבוחרים, אבל גם נוגע לעובדה שפשוט נשים מתמידות יותר, וכנראה כשנתוני ההתחלה קשים, אז הכושר התמדה זה הרבה יותר חשוב. דבר אחרון... וכמובן שהנשים החרדיות כן לומדות לימודים תיכוניים, וזה נותן להם יתרון. דבר אחרון, אנחנו הצלחנו לבצע פילוח לפי זרמים, ופה אני אולי אפנה לתובנות של הקהל, כי יש פה עוד כמה דברים שאני אנסה לברר, ובכלל אני אשמח לשמוע את התובנות שלכם, כי המחקר עוד לא הושלם, והדברים שאתם תגידו יאפשרו לי לבדוק את הדברים בהמשך. כשאנחנו מבצעים פילוח לפי זרמים, אז למרות שנשים ליטאיות יש להם פחות, משמעותית פחות זכאות לבגרות מנשים ספרדיות, נשים ליטאיות מצליחות לסיים בשיעורי הצלחה הרבה יותר גבוהים מכל שאר הזרמים. אם למישהו יש תובנות לגבי העניין הזה, אני אשמח לשמוע ולבדוק, ואנחנו, אני מקווה שהתובנות האלה יאפשרו לסייע לשיעורי הצלחה גבוהים יותר בהמשך. תודה, איתן. אני אפתח את הדיון ואני מבקשת שני דברים. מי שיש לו שאלה, אז שאלה בקצרה, מי שיש לו איזושהי תובנה או איזושהי אמירה, אז גם לזקק את האמירות, כי יש פה הרבה קהל שרוצה גם להשמיע. אנחנו נאסוף כמה תובנות, כמה שאלות, ואחרי זה הפאנל יעני. יש לי כבר שלושה רשומים. לא, אני רק מבקשת להתנצל שאני רציתי להגיד בתחילת דבריי שאני פשוט יוצאת לגליל, כל ות"ת מל"ג נמצא בגליל, ואני צריכה להעביר בערב הרצאה, אני צריכה להגיע לנושרים, אז אני מתנצלת, רציתי לעשות את זה קודם, אבל הייתי שקועה בדבריי. אז ב-5:30 אני אצא, אז שזה לא יתפרש חלילה שאני... יש לי שאלה ממש קצרה ליפה. לא, לפי הסדר. זה לא, שאלה של כן ולא. ואני אשאל אותה קצר, כאילו, נורא מוזר שהם באים ללא לימודי ליבה, ומאוד מסקרן אותי עד כמה הופעל על ות"ת לחץ מהממשלה, ועד כמה ות"ת ניסתה להילחם על הלימודי ליבה. בשנת עבודתי בות"ת מל"ג לא הופעל עליי שום לחץ על ידי הממשלה בכל נושא וגם לא בנושא. אז הכל ממש מרצוננו. אולי תשאלי גם את חגית, אני לא יודע, חגית לכם ולא. אורנה, איזה אחוז, שאלה קצרה, איזה אחוז מהסטודנטים החרדים כיום במערכת למדו לימודי ליבה? בערך, קראת הרבה חומר. איזה אחוז מהסטודנטים היום במערכת לומדים לימודי ליבה? 70. כ-75%. זאת אומרת, השאלה שלך שגויה מיסודה. יש בעיות, יש מחסור, 75% מהסטודנטים שמל"ג ות"ת תומכים בהם למדו לימודי ליבה. זה נכון פשוט שצריך מאוד להיזהר איתו, כן? טוב, אני לא... עצרתי, אוקיי? טוב, תודה על התשובה, באמת יסתרן אותי. כן. פרופסור פרנסיס רדי? רדי, סליחה. תודה רבה לכולכם. אני רואה שכולם התחילו עם המחיר, ואף אחד לא התייחס עברי כן למחיר, ויש לי רשימה של שאלות לגבי המחיר, שאני מבקשת שאלה שאמרו, אנחנו לא בטוחים, אבל בוודאי זה מידתי, ידידיה, בוודאי זה מידתי, גלעד, מבחינת הגידול.
גידול באוכלוסייה האקדמית הלא טהורה, וזה טוב לאוניברסיטאות, ובוודאי שזה כלכלי. איתן, טוב, טוב כלכלי. אז כולכם אמרתם, המחיר זה שוויון, זה פלורליזם, זה שוויון בין החרדים הלא חרדים, בין הנשים לגברים וכדומה. אז יש לי רק רשימה של שאלות לגבי המחיר שאתם כל כך בקלות בעיניי, פשוט הסרתם מהשיח. קודם כל, שאלת, ידידיה, מדוע באוניברסיטאות ולא בשוק עבודה, בביתי חולים, במשרדי ממשלה, בכנסת ישראל, בכל מקום אחר? ואיך החברה שלנו תיראה כאשר יצליחו לגבי האוניברסיטאות, השלב הבא זה הכתובות האחרים. עכשיו הדבר השני, לגבי העמקת האפליה נגד נשים, גם בתוך החברה החרדית וגם בחברה הכללית. הבחורה שלך שמזכיר לי את החולה בפרוסדור של אהוד ברק לפני הרבה שנים. החולה בפרוסדור, אנחנו צריכים לפתור את הבעיה שלה. איך זה יכול להיות שהיא לומדת אצל מרצה, גבר, ולא יכול לשבת בכיתה עם תלמיד, גבר? ולעומת הגבר שלא יכול ללמוד לא ממרצה, ולא לשבת על ידי תלמידה, ומה זה אומר לנו על הבסיס העמוק של הדרישה להפרדה מגדרית. היא איננה נוטרלית, היא פטריארכלית. דבר שלישי, הכדאיות. הכדאיות להרידים, אתם בהתם, כמה הרידים יהיו מוכנים ללמוד באקדמיה מעורבת מגדרית. אבל אתם בחנתם את זה בחברה שיש קנייה פוליטית לדרישות של חרדים, יש אפשרות ללמוד במסגרות נפרדות, יש לחץ בחברה החרדית כן ללמוד במסגרות סגרגייט שהן נפרדות על פי מי, ואתם רואים בצד אחד הדרישה של החוגים הכי קיצוניים בין החרדים שתהיה הפרדה, והכניעה המוחלטת של הממשלה, של הליברלים כמוכם, בצד שני, אז איפה יש בכלל תמריץ להרדים כן לקבל על עצמם מנגנונים, מסגרות משולבות גברים נשים? והדבר השלישי זה באמת תוכנית הליבה, שאורנה העלתה את הבעיה של תוכנית הליבה. מה אתם עושים בעידוד להמשך שלילת תוכנית הליבה, שמשפיע לא רק על הקבוצה המצומצמת של החרדים שמנסים להיכנס לאקדמיה ורואים את ההצלחה היתרה של נשים שלומדות את תוכנית הליבה מול הגברים שלא לומדים, אבל מה אתם עושים לאוכלוסייה החרדית שלא נכנסת לאקדמיה? אתם משאירים אותם בורים ועם הארץ בלי תוכנית ליבה, ואתם מודדים את זה כי אתם אומרים זה לא יעלה לכם. בסוף אנחנו נשקיע, ואני עכשיו מעורבת בתיק של בוגרי ישיבה שהם מצביעה נגד הממשלה, שהממשלה הוריד אותם לשוק העבודה, לחברה הכללית, בלי הכלים להתמודד עם החיים המודרניים. תודה רבה. אני גם אגיד שיש לנו עוד שני מושבים בערב הזה, שחלק מהשאלות ניתן להם תשובה במושבים הבאים. אוקיי, אמיר, כן, רשום לי. אמיר אדלשטיין, בבקשה. בקשת השאלות לזקק, הפאנל עוד צריך לענות עליהם. עם יציאתה של יפה, אני בשמחה ארצה שאישה ישמע טוב את השאלה. בעולם העסקי שאני נמצא בו ביום יום, מפתחים תוכנית, ואתה מכיר אותו, מפתחים תוכנית, ואחת השאלות האסטרטגיות בתוכנית זה מי הלקוח של התוכנית. ואני לא שמעתי באמירות של ות"ת, ונקרא להם ות"ת מל"ג, גישה שמגדירה בצורה ברורה האם המנהיגים של הציבור החרדי הם לקוחות של התוכנית, האם הקהילה החרדית כקהילה, האם זה הפרטים שישמעו ביוזמתם, או הפרטים שנשמיע להם בצורה אקטיבית. לי זה חשוב בשתי רמות של לשמוע את התשובה. אחת, הרמה שאולי תתאר את ההצלחה האפשרית, באיזה קצב ובאיזה מסגרת אתה עובד.
והשנייה באלמנט הפטרונות, זאת אומרת, אנחנו באיזה מקום בונים תוכנית, ואני רוצה לדעת שהלקוח שלי הוא חלק מהשותפים בתוכנית. הבנתי את זה עד הסוף. גם המדינה היא ברשימת הלקוחות הפוטנציאליים. אני מסכים שהציבוריות... משק, המדינה, ערכי המדינה. אני מסכים שהציבוריות היא לקוח קבוע של הגופים של מל"ג ות"ת, אבל זה... לעטוף את המציאות הפרטנית באיזו אמירה כללית. בתשובה בקצרה, כן, אני ברשותך. נאסוף עוד שתי שאלות ובסדר, תענה לאמיר אחרי זה. אני מסכים עם אותי שדיברה לגבי הנושא של המחיר הכלכלי והחברתי שאנחנו משלמים היום. שמי משה בן עטב, ירושלים. הבעיה שלי היא עם ירידת הרמה של המוסדות האקדמיים, בעיקר האוניברסיטאות. אנחנו שוחקים אותם עד אפר. יש פה מציאות שבה בעשור האחרון האוניברסיטאות מסחרו את עצמם. אפשר היום להשיג תואר שני, ואנשים הולכים להשיג תארים לא בשביל לדעת, אלא בשביל לקבל את התעודה. ואני שואל את עצמי, ואני שואל בעיקר את ראשי הות"ת ואת המל"ג, עד איזה תחתית עוד תורידו את האוניברסיטאות? תמיד היה, אני זוכר ב-59, זלמן הרן שהיה שר החינוך, זימן את ראשי האוניברסיטאות אליו, ואמר שהוא רוצה להכשיר 500 סטודנטים יוצאי המעברות במוסדות להשכלה גבוהה. כל ראשי האוניברסיטאות התנגדו כגוף אחד לדבר הזה, משום שהם טענו שזה יוריד את הרמה. מה שמתרחש היום, ואני מדבר בצד הזה שאני חושב שצריך לתת הכל כדי שהחרדים ייכנסו לשוק העבודה. אבל למה אין הפרדה בעניין הזה בין המכללות כגורם מקצועי שמכשיר למקצוע לבין האוניברסיטאות שהתנאים שם הם יותר קשוחים? פה אני חושב שלא עושים את ההפרדה ופוגעים פגיעה קשה בתהליך המסחור, בתהליך של תפקידם של האוניברסיטאות, וגורמים למסחור יתר. תראו, היום להשיג תואר שני בחלק מהאוניברסיטאות זה לשלם 45,000 שקל בשנה ורבע, אז תראו לאן הגענו. תודה רבה. רמי. אפשר להתייחס, אפשר לענות לו? לא, כן, כן. שאלה אחרונה, אני לא רואה אותו, אבל רמי. תציג את עצמך רק רמי בקול רב. שאלתי, האם המעסיקים, אלה שעוד, האם העוסקים בנושא של לימודים אקדמיים חרדים, באמת מעוניינים שהחרדים ילמדו לימודים אקדמיים, ולכן הם יצרו ומאפשרים את הקיום של מסגרות, של מכללות, מסגרות שמאפשרות לחרדי גם ללמוד אקדמיה וגם להישאר אחרים חרדים, דבר שבאמת מאפשר להם להגיע למסגרות האלה. האם זאת הכוונה? או שאלה שעוסקים בנושא של לימודים אקדמיים שואפים לשנות את החרדים, ולכן יש דברים שהם עושים בצורה אחרת. לדוגמה, שאלתי אותם מקודם ולא ענה לי גלעד, לא מאפשרים ללמוד, רוב התוארים השניים לא, אי אפשר ללמוד בהפרדה. רוב המקצועות שבהם יש תואר שני לא ניתן ללמוד בהפרדה, צריכים ללמוד במקום מעורב, כי רוצים שייכנסו לישראליות ולהתחדר. אם זאת הכוונה לחנך את החרדים, אז כמובן שחרדים לא ימצאו את האקדמיה כמקום שראוי להם. אני חושב שכשאני מסתכל פה על השולחן הזה, שולחן שבא לעסוק בנושא של מה החרדים צריכים ומה הם לא צריכים, אני לא רואה פה אפילו חרדי אחד. זאת אומרת, דעתם של החרדים לא משנה לכם כל כך, עד כדי כך שתשיבו כאן ביד השולחן הזה, שאמור לדבר על החרדים, אפילו חרדי אחד לא יושב כאן, ואני שוקל, חושב, וקם, הוא היה וקם כדי שהוא יוכל להגיד את זה. אבל זה גם... הכל בטוח. זאת השאלה שלי. בסדר, אוקיי. שאלה אחרונה וקצרה. אני רוצה לשאול את השאלה. שמך. אורח החכם, יושבת ראש ועדת החינוך של מפלגת העבודה, ויושבת ראש פורום ציבורי למען שוויון הזדמנויות בחינוך. ואני מדברת עכשיו על שוויון הזדמנויות בחינוך. אתם תוקפים את כל החרדים כמקשה אחת. ואני שואלת את השאלה, האם בתוכנית שאתם מכינים, אתם עושים גם העדפה מתקנת לחרדים החדשים, שבהם שהם ירצו ללמוד, שאנחנו רוצים שהם ילמדו? או איך זה בכלל ההתייחסות? יש התייחסות כזאת בכלל? הייתי רוצה לקבל תשובה. טוב, תודה רבה. מי שיש לו שאלות, גם יהיה פאנלים הבאים שבהחלט יהיה בהם מקום. אני אתן את רשות הדיבור ראשית לישי, שתגיב על השאלה שאלי שאל, ואחרי זה ידידיה, גלעד ואיתן. מי שאל? מי שאל? כן, אמיר. אני אנסה קצת.
בקצרה, כן? מי הלקוח של ות"ת או מי הלקוח בנושא הזה? יש שני רבדים או שני לקוחות, כן? אחד הוא הציבוריות הישראלית בכללותה, והמייצג הוא הממשלה פה, כן? בסופו של יום אותם 1.2 מיליארד שיפה הזכירה, ממשלת ישראל שמה, מתוך רצון ומגמה לקדם בצורה מאוד משמעותית את ההשכלה הגבוהה של הציבור החרדי, מתוך הבנה של התועלות החברתיות והכלכליות. זה האחד, או היית אומר, זה הבורד שיושב מעלינו, כן? ברובד השני, שנייה אחת, ברובד השני, יש את האינדיבידואל, כן? את אותו סטודנט או סטודנטית פוטנציאלית, בסופו של יום התפקיד שלנו הוא להסתכל על אותו קורפוס של אוכלוסייה בטווח הגילאים. סליחה, אנחנו מסתכלים על אותו קבוצת אוכלוסייה בגילאים, בוא נאמר, בין גילאי 18 ל-unamic, ויש לנו אחריות כאינדיבידואלים לבוא ולספק להם את המצרך הזה, שקרוי השכלה גבוהה, ככרטיס כניסה, כולם יודעים למה, כן? עכשיו, שנייה אחת, עכשיו, חשוב לציין פה נקודה אחת נוספת, כשאני מדבר על אוכלוסיות נפרדות, הדיון פה הוא דיון על האוכלוסייה החרדית, כן? במובן כספי, התוסף שאנחנו נותנים לסטודנט החרדי או לסטודנטית שנכנסים למערכת בהשוואה לתקצוב של סטודנט רגיל, הוא דלטה של פחות או יותר 20-25%, תלוי במקצוע הנלמד. לשם השוואה, יש לנו אוכלוסיות חלשות, אוכלוסיות בדואיות בדרום. התוסף שמדינת ישראל ות"ת שמה הוא של 100% לסטודנט הבדואי בהשוואה למקבילו או לממוצע הישראלי. זאת אומרת, יש לנו אחריות לקבוצות אוכלוסיות שונות לבוא ולהושיט יד לאותם אינדיבידואלים, אוקיי? התשובה, רק אולי תבהיר בה, אם ממשלת ישראל מייצגת את הציבוריות והיא לקוח שלכם, בממשלת ישראל יושבים היום נציגי ומנהיגים האזרחים פוליטיים של הציבור החרדי, האם הם שותפים לתוכנית? זאת שאלה מצוינת, והתשובה היא שממשלת ישראל באה ושמה פה כסף, אתה ואני יודעים מי יושבים באותה קואליציה, אני לא נכנס לחדרי החדרים מי מסכים למי ולאיזה סעיף. השורה התחתונה היא שיש ממשלה בישראל, אנחנו יודעים מי כל יושב בקואליציה, והיא שמה הרבה מאוד כסף לטובת התוכנית הזאת. אפשר פולו-אפ? אנחנו ניתן לדוברים, בבקשה. טוב, אני רק אמשיך את... ואז אתייחס לשאלות של פרנסיס. כמו שאומרים, מפי הסוס, הפוליטיקאים החרדיים, האשכנזים, אומרים מפרשות פעם אחר פעם שכל מה שקורה פה הוא ביזיון לעולם התורה. אין ספק בכלל. המנהיגים הרוחניים, הדתיים של החרדים אומרים שאושוויץ פחות גרועה מהתוכנית שלנו. למה? סליחה, למה? משום שבאושוויץ הרגו את הגוף ופה הורגים את הנפש, את הרוח. עם זה מתמודדים, פרנסיס, לא עם מה שנדמה לנו. זה חלק מהמצב רוח. מנגד, הציבור החרדי, המספרים לפנינו, משחרר מעל עצמו את מה שהוא מוצא לנכון לשחרר. עכשיו, אני לא שופט אף אחד מהזולתים שאני פוגש. כשאני שומע, ואני רוצה לבדוק, אמרתי, אני חושב שזה קריטי לבדוק, אבל אם אני אשתכנע, אם אני, מדינת ישראל, אם ואתה תשתכנע, שבאמת, נכון להיום, נוכח כל מקבילית הכוחות, הלחצים הפנימיים, הפוליטיים, הרוחניים, הדתיים, התרבותיים, המשפחתיים, הקהילתיים, אנחנו נקטין מאוד את החשיפה של הציבור החרדי לאפשרות שההשכלה האקדמית נותנת, נגרע מהאקדמיה את האפשרות לקבל לתוכה חרדים, שיפגע בה, אני מדגיש, זה טיעון שאני רוצה להשמיע אותו שוב ושוב, למרות שאני יודע שהוא לא פופולרי באוניברסיטאות, נגרע מהאקדמיה את הזכות לשמוע את הקול החרדי. אני חושב שאלו שיקולים רלוונטיים לשאלה עד כמה השוויון שאני מסכים איתך שהוא קריטי, עד כמה הוא עומד מול כל אלה. אני רוצה לומר בצורה פשוטה מאוד, אינני יודע בשביל האחר מה טוב לו. את יודעת שזה פטריארכיאלי? אני שמח בשבילך. אני לא יודע. אני לא יודע לקבוע לאחר מה המניעים שלו. אני מכבד את מה שהוא אומר לי, אין לי סרגל משל עצמי לשפוט את הזולת, לא אותך ולא את החרדים. ולכן אני מציע שאנחנו נסתכל על זה בצורה כזאת. נדמה לי שזה המשמעות של להיות פלורליסטי. לא סובלן, פלורליסטי. מי שרוצה להיות פלורליסטי, שיקשיב לאחר בקולו. קשה, אני יודע, להיות פלורליסטי. קל לדבר על פלורליזם, קשה להיות פלורליסטי, אבל זו המשמעות. זה
תסלחו לי שאני קצת בוטה, אבל זה, אני חושב שזה קריטי וחשוב, זה עניין חינוכי, עמוק. עכשיו, האם מקבילית הכוחות מחייבת פתרון כזה או אחר? אני, כמו שאמרתי, אני חושב שזה, אני לא איש מקצוע, וזו שאלה לדיון. לגבי המסחור במילה אחת של האוניברסיטה, א', התופעה שאתה מתאר היא נכונה, היא לא קשורה לדיון שלנו, אז אני לא רוצה... וידי במעל, כאילו אני מלמד תואר שני למשפטים, את כל מי שמשלם שכר לימוד, אל תספרו את זה לאף אחד אחר. ואתה מוכן בכנסת ישראל בבית החולים במקומות העבודה, גם לקבל את התפישה להפרדה בין המינים, בכל המקומות האחרים בחברה? שאלה מצוינת, אני התייחסתי אליה בדבריי, אמרתי שיש מקומות, בעצם השאלה היא לא שאלה, כפי שאני מציג אותה, היא שאלה של בדיקת המציאות, בדיקת המציאות. בדיקת המציאות. זה מה שהצעתי, זה מה שהצעתי. יש מקום שזה נבדק והלכו חזרה אחורה, הולכים כל הזמן קדימה. לצערי, אני חושב שברוב המקרים אתה טועה. ברוב המקרים שבהם יש חיכוך במדינת ישראל, בין העדפות הפרטיקולריות של ציבורים חרדיים ושל הציבור הרחב, הציבור החרדי ניגף. זה עובדה לכל אורך החזית, ותשפוט השבת לפני שבועיים. אתה צריך הוכחה יותר ברורה מזה? עכשיו אתה יכול לאהוב את זה, לא לאהוב את זה, אבל כעובדה... אבל לא קשור לדיון שלנו. לא, לא. זה דווקא דוגמה מצוינת, כי זה מראה כששמים גבול, אז הם נסוגים, וכך יכול להיות, בניגוד לסירובו... כשאלה עובדתית שאלת. של ידידיה לשפוט, יכול להיות שכאשר ישימו גבול, גם בסוגיית ההפרדה המגדרית, גם כאן תהיה בסיגה. אני רוצה להוסיף עוד מימד לגבי המדד שימוש בסקר ולשאול האם אם תהיה אופציה רק של השתלבות האם תלך או לא בעצם שאלה בסקר היא כמעט חסרת חשיבות מה שקובע זה המציאות כי אם יש עולם הרים היינו שואלים על אותם מסלולים בצבא מראש היית אומר, אם יש לך רק מסלול שהוא ייחודי, כל הנצח וכל הדברים האלה מראש בסקר, לעומת מסלולי השחר שהם בפועל הרבה הרבה יותר משלבים, אז אני מניח ש90% היו אומרים, אני רק סביבה הבסיס בלי נשים עם גדרות ובגובה של 8 מטרים, כמו שבאמת המסלולים הראשונים היו. פתחו את המסלולים האחרים, היו בהם בנפיץ כלכליים, ואנשים התחילו להגיע והביקוש נהיה הרבה יותר גדול מההיצע. זה לגבי המדד הזה שאני אומר לראות בו משהו שיכוון את גיבוש המדיניות זה לא לגבש מדיניות באופן נכון. דבר שני, יש באמת את המבחן נוסף מבלי עכשיו שמכריעים האם בהכרעה של 0 או 1 לגבי האופציה של המודל השמרני לעומת המשלב. נניח שיש כהנחת מוצא עולם שיש בהם את שניהם עדיין יש אופציה בתוך תוכנית לתת תמרוץ כלכלי משמעותי למודל המשלב אם אתה, אבל כאן צריכה להיות הנחת מוצא שגם מבחינה ערכית וגם מבחינה איכותית זה מודל שבסופו של דבר הוא יותר טוב ולא במקרה, אמיר, אמרתי, המדינה היא לקוח המדינה כמישהו שמסתכל על טובת המשק, הפרודוקטיביות, איכות מערכת ההשכלה הגבוהה שאנחנו לא רוצים לפגוע בה. זאת אומרת, יש כאן שיקולים שהם לא רק לקוח הקצה החרדי, אלא מכיוון שמדובר במספרים גבוהים, זה משפיע על כל המערכת. ולכן פה אתה יכול, ואם אתה נותן את התמריצים הכלכליים הנכונים, אני חושב שגם אתה תראה תוצאות שהן שונות לחלוטין מהסקר, למשל בעולם המלגות. אבל אם תיתן תמריצים נכונים שהם מתעדפים באותה מידה כמעט במלגות, אז אתה לא תראה את זה. אוקיי, אז רגע, אז פה אני ברשותך, אני אתייחס ככה לדברים שנאמרו, אז קודם כל אמירה כוללת שהיא ככה קשורה גם ללימודי הליבה. אני אומר, האויב במקרה הזה של תוכנית שמתייחסת לאקדמיה לחרדים, זה להגיד בוא נפתח את כל הנושא ובוא נפתור את כל הבעיות ובוא נלך למהלך כולל מחדרי הלידה ועד לבית הקברות, שיונהג על ידי איזה גוף מתואם רב תכליתי ורב זרועות, כמובן שלא יוצא מזה דבר. נעשים תהליכים גם בתחום של החינוך, דרך אגב, מה שלא היה אפשרי לפני 10 שנים, נעשים תהליכים היום. אנחנו נמצאים באקדמיה, מתמקדים באקדמיה, ומה באקדמיה ניתן לעשות בהקשר הזה? אני יכול להגיד מניסיון, מניתוח של כל התוכניות שהמדינה, לא הפוליטיקאים, שהמדינה עשתה ביחס לאוכלוסייה החרדית,
תמיד הגישה היא תהליכית, תמיד הגישה היא רגישה, ולא גישה של בוא נכפה מהלך אחד ובום ונראה אם יבוא או לא יבוא. אני אומר, זה מה שעבד גם בשיעורי תעסוקה ובכניסה לצבא, בסופו של דבר זה מה שעבד, זה אמירה כללית. עכשיו בנושא של האם הליברלים נכנעים, החרדים מנצחים והליברלים נכנעים. אני אומר, קודם כל התפיסה הזאת שיש פה מלחמה, אני לא חושב שיש פה מלחמה, והתפיסה שיש פה מנצח ומנוצח היא לא נכונה. יש פה מהלך מאוד מורכב, הוא מאוד מאוד רגיש, הוא כולל התייחסות לקבוצת אוכלוסייה עם מאפיינים מאוד ייחודיים, הוא כולל התייחסות מאוד משמעותית לערכים של האקדמיה, ובסופו של דבר המתווה שהוצע פה הוא מתווה, ואפשר כמובן לדון ולחלוק גם על הפרטים וגם על העיקרון, אבל הוא מתווה שכולל גם התייחסות לצורכי האקדמיה, וגם התייחסות לצורכי החברה החרדית, ובמובן הזה לא להתייחס לעובדה שתואר שני, בסופו של דבר תואר שני מתקיים במוסדות הכלליים בלבד, זה בעצם, זה התוכנית, ובסופו של דבר לא להתייחס לעובדה שהאוניברסיטאות, וכפי שאמרנו, האוניברסיטאות שמחויבות למודל הקלאסי של האוניברסיטאות המחקר, לא עושות את המסלול הנפרד הזה כקמפוס נפרד, אלא הם אוניברסיטאות, האוניברסיטאות משלבות הזה. כלומר, בסופו של דבר נוצר פה מצב של מהלך שהוא מהלך מאוזן. ובסופו של דבר, גם כשאנחנו מדברים על התוכנית, שיעור הסטודנטים החרדים שילכו למודל משלב יעלה בשנים הקרובות, אבל מתוך התחשבות מאוד גדולה בצרכים שלהם. ולכן אני אומר, התחושה שיש פה מהלך של מנצח ומנוצח היא לא נכונה. סליחה, היא... זכויות אדם, לא מנצחים ומנוצחות או מנוצחים. זכויות האדם מול פגיעה בזכויות האדם. זו השאלה. אז לכן אני אומר, במובן הזה אמרתי שאין פה אחד ואפס, יש פה מהלך מורכב. אני רוצה עוד להוסיף בהקשר הזה, האם יש פה שחיקה של האוניברסיטאות, וזה מתייחס גם משה וגם יוחנן לדברים שאמרתם. הפוך, המודל המשלב נועד להעצים את האוניברסיטאות ואת האוניברסיטאות המחקר, ואת היכולת שלהם מצד אחד לשמור על האיכות האקדמית שלהם, ומצד שני לשלב חרדים באופן שבו הם רואות את זה לנכון, ובאופן שבו זה מתאים לחרדים מסוימים. עכשיו, מה זה חרדים מסוימים? עוד משפט על זה. אני מרגיש, כמי שקשור במדיניות ציבורית ביחס לחרדים, שתמיד כשאני מנסה לקדם מודל מסוים, לראות שהוא עובד ומתקיים במקום אחר. אז כשאני אומר על חרדיות בהקשר של שוק התעסוקה, אני מסתכל על שוק התעסוקה האמריקאי למשל, וחרדיות ומה שקורה שם, ואני אומר שגברים יכולים לעבוד בהיקף דומה וקלאסי. וגם כשאני מסתכל על חרדים באקדמיה, ואני לפני רגע אמרתי לכם, ואני עומד מאחורי זה, זה חד משמעי, רוב החרדים לא ילכו למודל המשלב, חד משמעית. אבל מצד שני אני גם מסתכל גם על דברים שמתרחשים בחול, ויש חרדים שהולכים בחול ללימודים אקדמיים, וגם היסטורית, תרשו לי, גם הזכרתי ככה הומבולט ואחורה, אז גם היסטורית, ראשי אגודת ישראל, כולם היו דוקטורים. לא כולם. ראשי אגודת ישראל היו דוקטורים, אם זה הרב ברויר, הרב דוקטור ברויר, הרב דוקטור עזריאל קרליבך ואחרים, כלומר, המודל הזה של ללמוד באוניברסיטאות, זה המודל הגרמני של אגודת ישראל, אלה מייסדי. אז אני אומר, אני אומר שאם אנחנו מדברים על אפשרות של מודל משלב, אני מרגיש הגון כלפי המגזר החרדי, שאני בא ואומר, אני ראיתי היסטורית מודל כזה, ובהווה אני רואה מודל כזה, אבל כמודל בלעדי, מודל שלא מאפשר גם לחרדים שרוצים למצוא את הדרך לאקדמיה, אבל באופן אחר, זה לא יהיה נכון, וזה גם לא יהיה אפשרי. ותועדף בתוכנית הזאת? זאת ההמלצה שלנו. התשובה היא חד משמעית, הוא יתועדף. טוב, איתן, אתה בזמן פציעות, אז ממש ממש קצר, כדי שנוכל להמשיך בתוכנית. א', לגבי האמירה לגבי השחיקה של האוניברסיטאות, יכול להיות שיש תוכניות ממוסחרות, אבל אני לא רואה את הקשר לחברה החרדית, דווקא חרדים באוניברסיטאות, 85% מהם יש או בגרות או פסיכומטרי, כלומר, כן, באוניברסיטאות כן עוברים את הסינון. איפה שלא עוברים את הסינון, או פחות סינון, זה במכללות, ושם, בהנחה שמקבלים, אז צריך לתת את המעטפת המתאימה, כי, זאת אומרת, מה שצריך לעמוד לנגד העיניים זה האינטרס של אותו סטודנט ולא של המכללה. אם כבר מקבלים אותו בתנאים מקלים, צריך גם לוודא שיסיים. תודה רבה, זה היה ספתח. המושב השני. לא קיבלתי תשובה לשאלה שלי. הנה חיים חזר.
בוא נוריד את השאלה, סליחה חיים. עשינו כנס אקדמי שיש בו עמדות שתומכות בתוכנית ועמדות שמתנגדות לתוכנית, והבחירה לא הייתה בהתאם לתפיסות הדתיות. בד בבד, יש גם במושב הבא וגם במושב שאחריו, אנשי אקדמיה חרדים שהתייחסו לסוגיה הזאת. בת לבת, כל התוכנית הזאת כתובה על פי רוב עם שיח חרדי מאוד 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 נוכח, שהמליאה דווקא באזור שלך מאוד יודעת את זה, אז לעשות מין תרגיל שכזה, אז אני חושבת שזה פחות הגיוני, זה גם היה ידוע. זאת דעתי בעניין הזה. תודה רבה, כמו שאמרתי, זה רק היה ספתח. דבר על זה במושב של פרופ' אורנה קופרמן. תודה.